אוקיי, אז הדיסים הוא 15. גו. אוקיי. רגע, האינטליג'נט שלי כאן הוא לא מעודכן, אני מניח כי כבר עשיתי אנטיונד ואטיונמנט. זה בסדר, גלגל כבר 20. מה, תעשה 20 פלוס, מה שזה לא היה. אוקיי. אוקיי, אז חכה רגע. כן, שזה יש לך מחשבון קוביות נחמד למטה. אוקיי, מה היה היתרון של האינטליג'נט? אלם? יש לך פלוס 4 לאינטליג'נס מההדבנט. פלוס 4, תודה. זה בול מה שהיית צריך. וואו! וגם הוא... יפה! אוקיי, מעולה. אז זה היה הגלגול הראשון? לא, זהו. זהו? כן. חשבתי שכי 5 שעות אז 5 גלגולים. לא, 5 שעות מוריד לך 5 מה-DC. אני מנסה רעיון חדש של איך לבצע את ה-Extended Test בצורה מעניינת ומהירה. מעולה. למרות שיש לך בגדול 7 שעות, אבל יאללה. אוקיי, אז השאלה היא האם כל פעם זה כאילו מתקדם באחד? מה? יש איזשהו בר שצריך להגיע או שפשוט... איך זה הולך בדיוק? אתה רואה את ה-Countdown Clock שלך. אוקיי, זהו, זה מה ששאלתי. אוקיי, אוקיי. אני צריך להמשיך להתקדם, ולספר לערן מהי. אוקיי, מגניב. אז זה מה שאני עשיתי, ואלם אתה יכול להמשיך עם הסיכום. לא, מבחינת זה, הוא הגדיר מה הוא רוצה לעשות ומה הוא מנסה להשיג. אני עלול להוות את זה קצת, אבל הגדרנו מה הוא צריך לבצע... הגדרנו מה הוא רוצה תמטית, מה הוא מנסה לעשות תמטית, איך הוא משיג את זה מכנית, ועכשיו זה בעיקר למצוא את הזמן להשקיע בזה. וכמו שאמרתי, אתה יכול להשקיע מעט זמן לכבוד לגלגול טוב ואולי לשרוף משהו אצל סם, או שאתה יכול להשקיע הרבה זמן ואז הגלגול שלך יותר קל. טוב. אוקיי, let's go! כן, קודם, בפרקים הקודמים. בפרקים הקודמים, אחרי שהקבוצה החליטה לדבר עם... מה שנראה כלוחמת מבורכת מאזורים, אם אני זוכר, צפוניים מאיתנו, שאברוס זיהה, החלטנו לקחת אותה איתנו. היא הייתה שק המזון של הערפדים באזור, והלכנו למחסן האוכל שלהם בצורה משעשעת, לישון. זה היה שינה אחרי זמן ארוך מאוד של דיבורים והכנות. לא לכם לישון במחסן האוכל שלהם? זה היה מחסן אוכל של... לא, בסדר, של החכומה. זה היה המקום שבו הם מכינים את הלפידים. אבל בסדר, לא נורא קריפי. זה בסדר, מבחינת רמת הסניטריה פה זה שווה לאוכל. בשבילם. ישבנו שם, נחנו, חלקנו איתנו לקסמים, שמונעים כל דרך לגלות איפה אנחנו, וכמובן הגנה נוספת. התחלנו לפרק רובוטים ענקים שנמצאים איתנו, דיברנו, חקרנו את האישה, נחנו, ישנו, חלקנו ישנו בלי לישון, ואז הגיע היום. במהלך הבוקר רגנר אומר, חברים, אני צריך אקסטרה שעה ולעשות את הדברים שלו עם האטונמנט, כי זה רגנר והוא צריך לעשות דברים ואין מה לעשות, ככה זה כהנים. שכחת. די מהר אחרי שהלכתם לישון, אז שמעתם תנועה מחוץ לדלת, ואברוס שלח את הינשוף שלו להסתכל, וראה שני ערפדים, שאחד מהם ברח, ולפני שהספיק לברוח מטווח הטלפתיה של אברוס עם הפמיליאר שלו, ואז לדסני היה חלום מעניין בלילה. לא סיימתי, באמת. אבל אמרת בוקר. בסדר, אני הבאתי את ההגדרה של מה שקרה, ועכשיו אני בא להבין אחרי הבוקר מה קרה במהלך הלילה. דסטיני חלמה לנו על נשק זהוב, משהו שנראה לנו קדוש. ואחרי שיחה עם שיר שאמרו, יאללה, אולי שווה למצוא את זה, היא הכינה לחש למציאת חפצים, ובבוקר הטילה אותו. בזמן שאברוס הייתה לנו לחש למציאת דרקון. ספציפית. ספציפית, לחש למציאת דרקון.
עושה ריפולציה ללחץ אלוקי קריצ'ר כדי לעשות לשון פריק. כך, בזמן ההטלה, הוא גאון כסוף. ודסטיני אמרה, טוב, יש לנו שם, שם, שם ושם את, את מה שאני מחפשת, והתחילה להוביל אותנו בדרכים שונות והכלכלות. בסופו של דבר עברנו דרך מערה חפורה, וראינו משהו כמו איזה 17 קולטיסט ושני נחילך בראשים עומדים מול דלת שדסטיני אומרת לנו. זה שם. כן, ועכשיו אנחנו שם. אבל אני רוצה להיות פה. אז אתה שם. לא, לא בא לי להיות שם. רגע... אק, לא התקלת צ'אט. וואו, גם פה זה זז. זה מדהים, זה זז לאט, אבל יחסית הרבה יותר מהר ממה שזה היה קודם. Amazing how this works. זה 19 קולטיסט. כן, אז נכון, אתם ראיתם שם, ראיתם שם הרבה מאוד קולטיסט. כל אחד מהם יושב על הרצפה, על הברכיים, עם הפנים לכיוון הדלת. והם באמת עושים תנועות כאלה של אנשים שמתפללים כזה, חותר די in unison, קמים, אתם שומעים משהו מרחוק, הם מממלים משהו, לוחשים איזושהי תפילה, ואז מתקופים שוב, ודי חוזרים על זה שוב ושוב ושוב. בינתיים ביניהם, בין הרגליים שלהם, מתרוצצים כמה וכמה וכמה נחילח בראשים. ולא לשכוח שהם גם נמצאים בפריים ריינג' בשביל פיירבול, כי יש לו איזה 150 פיט. הם בול בשביל זה? כן, אבל אני בעיה, אני אגיד לך מה, יש לי בעיה עם פיירבול, כי אני מגלגל נמוד. היה מאוד חמרה עם הפיירבול עצמו. חברים, אנחנו יודעים למה הם סופדים, אם זה משהו בכלל טוב או רע? תיר שואל את שלושת אנשי הקדושה שמאחוריה, ואת אברוס? אפשר לגלגל על זה משהו? רליג'ן? מה אתה רוצה? סימנים, משהו שאומר לנו... האם הם משהו קדוש או ההפך? היא גם שיר שואלת גם את פורטריה על הדרך. פורטריה, רגנר ודסטיני. פורשה, דבר ראשון, אני יכול לשלוח לכם את התיאור הזמין כרגע של החדר. אם אתם רוצים לשמור אותו או משהו. פורשה רק... אתה יודע, אם אתם שואל אותה ומראה לה את זה, אז היא תגיד ש... אלו חלק מהאנשים שהיא ראתה, שתפסו אותה ואת החבורה שלה. נהדר. אז מה... חבר'ה, אתם מוכנים? אנחנו הורגים אותם, הם סוגדים לאל מתים. אוקיי, סבבה. אז קדימה, בוא, אני צריכה ממש להתגרב? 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 להתקרב. להתקרב? מי רוצה... אני רואה שחוסר השינה באמת משפיע עליי. מי רוצה לגרוב, מה? איך רוצים להתגרב, אירן? מה לא ברור? אני מתקרבת בשקט, נראה לי אני אחבא גם את האור עליי. אני מוכן לזרוק פיירבול, אני אנסה, נו, תודה. אמרנו שמלודי יפתיים. כן, אני לא יודע למה זה כל הזמן זה משנה לה את הגודל. כן, אז מי שרוצה להתקרב, ואז תסמנו לי, ואז אני אזרוק עליהם את הפיירבול, אם יש משהו אחר שאתם רוצים לזרוק עליהם, of course, welcome. אם למישהו יש גישה למשהו לטווח מאוד ארוך. שיר קיפת את הג'ם אוף ברייטנס. כן, כן. על פור שעדיין יש אור. מסתכלת בזהירות ובשקט לכאן. על פור שעדיין יש אור, אלא אם כן תגידו אחרת. לא, לא, שיר מטילה, מסתכלת על, כאילו, פורטי, את יכולה לי... רגע, שמת אותה בקשר הטלפתי? כן. פורטי, אתה צריכה את האור כדי לראות? כן. תכסי אותו עד שיתחיל הקרב כדי שהם לא יזהו אותנו. על מה הטלתם את זה? היא הטילה את זה על חפץ של פורצ'יה לבחירתה. אני מניח או גולה או... זהו, אני חושב שהיא הכי נוח אם זה החרב שלה. יופי, תכן את החרב לסתר. לנדן, לנדן, כן. אוקיי, אז כזה... ו... שינק ו... זה לא קטן או משהו, אז כשהיא מכניסה את זה עד הסוף עדיין יש קצת ניצים קטנים של אור שבקושי נראה, ואני... יש למישהו יש צעיף להביא לה?
אבל הם שלי. מה קרה לזה? הם. בסדר. הם, ברבים, שיר אומרת, אבל הם שלי. אבל... שיר תביא לה אחת מהגימות שלה, משל שיר כדי לחסות. אוקיי. אז מלודי אף על שם כדי להיות גלאי שלנו, ואנחנו בשקט, אני מוכנה להירי. רגע, אל תקרבי אותה יותר מדי, כדי שלא תהיה בטווח של הפיירבול. אני זורק פיירבול. כן, היא לא קרובה יותר מדי. בבא. דסטיני? כן. את קדמית? שיר רוצה לעשות שם סטלף, אז אני פשוט מנסה להזיז איזה טיפה כדי ששיר עדיין תראה. כאילו, לא מאוד קדימה, אני מניח. אנחנו רוצים לעמוד. אני אהיה קצת אחרי... רגנר, קרוב מדי! רגנר, אל תיכנס לאור! רגנר, בזהירות! אל תלך לאור! פליז מייק אי גרופ סטלף צ'ק. גרופ? אוקיי! בוא נקווה שזה מגלגל אוטומטית בחיסרון, כי אין לי כוח ללחוץ על קונטרול. 13 בחיסרון. האמת שזה לא רע. זה 11 ו-11 בקובייה. גם אחרי זה נראה לה, אה? רגנר! רגנר, איפה הגיידנס שלך לעצמך? אוף. אני לא עושה גיידנס להתגנבות. אוקיי, זה 6. מי השלישי הכי גבוה? 14. Not terrible. אין לנו אבל את של דסטיני. יש את של דסטיני. יש דסטיני, 15. כן, יש שנייה הכי גבוה. כן, כן. אני לא יודע איך אני גלגלתי הכי טוב בקבוצה, אבל... אתה יודע, יש לזה הגיוני. אני עוד דסטיני. זה שני ה... לא, דסטיני יותר טובה ממני. אז כשאתם נכנסים בזהירות לתוך המסדרון הישר, אני אראה שהם מגיבים אליכם או שהמצב משתנה. אוקיי. אוקיי. מוכנים? כן, שלוש. כן, אז כשאתה אומר את זה, פה שאני בא אליכם מאחורה, מוכנים למה? זה במחשבה. אולי לוקח קצת זמן לעכל את זה, אבל... מוכנים, אנחנו רוצים להרוג אותם. מה התוכנית? לתקוף מרחוק ולחסל אותם כשהם מתקרבים. וכל מי שמתקרב, היא יורה בהם, ואת, רגנר ודסטיני, מחסלים את כל מי שמתקרב. שיר יורה מרחוק, דסטיני יורה מרחוק, רגנר גם יכול לראות מרחוק. קיצר, את פשוט כל מי שמתקרב אלינו, תשמידי. אל תתקרבי אבל יותר מדי אליהם. אל תתני להם להקיף. אלא אם כן הטובה בקשתות וכאלה. יש לי אנד קרוסבו להביא לך. או כמה קשתות וכאלה? חלק מהציוד שלה כלל שורטבו. יופי. אוקיי, הטובה בזה... זה עדיף על כלום, אתם מגיעים. סביר? סביר, אוקיי. אז תראי עליהם, ברגע שאחד מתקרב, תשלפי את החרב, and go to town, כמו שאמרתי, אל תתני להם להקיף אותך, תישארי במערך שלנו, בצוות שלנו, בסדר? אוקיי, זה די רחוק. אז כן, תגיד, זה... הם די רחוקים בשביל הקשת, לא רק אני אקח טובה בזה. הם התקרבו. ברגע שהתקרבו, תהיי מוכנה. אוקיי, אז אתה מתכוון לזרוק פיירבול למרכז. אני מניח ששיר ומוכנה עם אלדריץ' בלאסט ורגנר ודסטיני עם הדברים שלהם. אני גם אלדריץ' בלאסט. אז סם כזה כמו נו, הנרי קאבל במישן אימפוסיבל כזה שינק שינק והוא החליט החרב. עושה בשקט. כזה הוא עושה רילודינג ליד שלו ושולף את התותח. אתם רואים כזה גם כזה הפיילוט לייק נדלק. מוכנים? אה בואי. בום. פוש בברדן. 30! אוו, 9 אפלייד? כי אין להם מספיק חיים, אוקיי. כן. עשיתי על עצמי. רגע, שיט, דפקתי לעצמי דמג' בטעות. דפקתי גם לעצמי, אתה גם אהב אותו עכשיו? כן, גם אלו ש... הקולטיסט, אני שומע הד.
הקולטיסט, גם אלו שהצליחו, לא שרדו את הפיצוץ, יותר מדי נזק, אבל נראה לי שקבוצת עכברושים אחת הצליחה להציל. The lone survivors. לא, היא לא הצילה, פשוט היה לה מספיק HP כדי לשרוד. אנחנו מנסים שהיא לא... זה הגיבול הכי טוב של דמג שהיה לי לפיירבול. מכובד. אבל אני לא רואה את הזה. אני לא רואה את הגלגול עצמו, אבל... מה אתה לא רואה את הגלגול עצמו? אתה צריך לחוץ, אני לא רואה את הגלגול. אתה צריך לחוץ על... יצא לך 6-3-4-2-6-2-4-3. כן, אתה צריך לחוץ על המספר, אבל לא על אף אחד מהכפתורים. אז... הרגע שאני מכוון על המספר, זה עושה איתה... זה מוריד לי נזק. זהו, אז תשים לב... כשאתה שמת את האחבר על המספר, אז הוא מקפיץ את הכפתורים של לחטוף נזק או לרפות, אז שים לב שאתה לא לוחץ על אף אחד מהם. אבל אני, זה לא נותן לי לראות את זה, כי... הנה, שלחתי לך. אני לא... לא, קיצור, אני לא יודע, לא מצליח. אוקיי, אז אני חושב שזה מספיק בשביל לגלגל יוזמה. נגד אך בראשים. רגע, למה... זה מתקדו עליי. למה הם לא? זה אך בראש שאמור להיות קיים. אוקיי. אני בטעות לחץ שוב על פיירבול. אוקיי, אז זה וזה, אתם עכשיו בקרב. אמרתי, זה וזה, אתם עכשיו בקרב. אלון, רק תמחק כבר את האפקט של הפיצוץ. מה? תמחק כבר את האפקט של הפיצוץ. ואלו ואלו גם בקרב. יש לי וואחד פיירבול, הוא פשוט ממשיך להתפוצץ. כן. אנחנו מחכים שאתה תכניס אותנו לקומבט סטייט, ארן? אתם אמורים למסוגלים שלגלגל יוזמה וזה ייכנס, לא? לא. אם אני לוחץ add to combat, אז אני יכול לגלגל. אז כן. איפה לחצת את הקומבו? ביוטיליטי. ביוטיליטי. של הסרגל, שיש לך יוטיליטי, נכון? את מסמנת את הדמות. אוי, קליק ימני על הדמות, הסמל של החרבות. למשל, אני אמצא את אברוס, הוא נכנס כבר. אז כן, כולם רק צריך שאברוס יגלגל יוזמה. תראו מה זה זה של רגנר. 18. וואו, שמרו, זה... למה זה... אני... כן, זה 19 בקוביה, וואו. אני רוצה שאתה תהיה ראשון. רק שתגיד שזו דוגמה מטורפת לרקנח. Because I started the combat. I firebolt away. That was your action. Anything else? כן. Begin the combat. אני אזוז טיפה אחורה. אני מחליש. טוב, בהצלחה חבר'ה. תורידו אותם. אוקיי, אז כל החברה האלה מתקדמים כחבורה אחת, אז הם יעשו 1, 2... וופס. Yes, that is very performative. זה היה לחיצה וטעות. אז כן, הם רצים לכיוונכם בקריאות כופרים! אתם אלה שלא מאמינים במלכת האורבים. רק אני רוצה לבדר. או במורדין. או מורדין. אנחנו לא כופרים, אנחנו רוצחים. היי, מדברי בשם עצמך שיר. מה, רק אתה מלא יצורים, רגנר. אנחנו האינקוויזיציה של מורדין. שיר, תזכירי לי לדבר איתך על המהות של מי זה רוצח אחרי הקרב הזה. אנחנו האינקוויזיציה של מורדין. רגנר, אנחנו הורגים בשביל רווח. אמרתי לך, נדבר אחרי הקרב, שיר. אני לא הורג בשביל רווח. הורג בשביל טוב, זה הופך אותך לרוצח במטרה טובה.
לא, אמרתי לך נדבר אחרי הקרב, אל תשחקי דעתי ואתן לך מכה עם הוואראמר ככה ברגל, תתרכזי. תורך אבל. אהו, בסדר, אז אני אתרכז. את מפריעה לי אבל. טוב, אני אטיל, רגע, אני אסמן אותו. אני אטיל, בוא נתחיל מהכי פשוט, מהדבר הכי פשוט. קנטרי. What's your third? Third the dead. רגע, הוא לא פצוע, נכון? לא, אף אחד לא פצוע. אין להם כמעט חיים, עושים מה שבא לך. Okay, I just told him. What did you tell him? Told him dead. Not to stand in my way. He told me dead. I don't see anything. Did you get it? Yes, I got it. I got it. You got it on the savings row. Okay. Or that I got it on the savings. לא, אם אני לוחץ זה כאילו אני זורק. כן. מי שלוחץ מגלגל. אז נראה לי שהוא חטף. אני לא יודע איך טלת את הלחש הזה, אבל... משהו מוזר בלחש, אבל הוא חטף נזק. כן. אני פשוט הטלתי כמו כשאני מטיל כל הלחשים שלי. מה זה הדבר הזה? מה זה אומר איך הטלת את הלחש? יגידו לי עכשיו איך להטיל את הלחש גם? דיפולט. כן, הוא נכשל. באמת, כן, הוא נכשל. רומה. נייס. אוקיי, זה סוף התור שלי. הם אומרים לי החלטתי את הלחש, אומרים לי אוט קלריק. Don't you tell me how to cleric. מיקרו-מנג'מנט. Don't you tell me how to cleric. Exactly. Cleric ניטל. ציפיתי שיותר תיקס אומרים לרוצח. בסדר, זה שיר אומרת את זה. אני לוקח את זה בערבון מוקפל. סליחה, שוב הוא נעלם לי הרץ וורם, אני מחזיר אותו עוד תושב. עליו. אלדריץ' בלאסט. אז גם הוא כזה, הוא חוטף את זה כנראה בחזה העליון ונופל על הרצפה. או קראפ, הוא נפל מהיוזמה. אני צריך אותך לרגע. אין לך עוד קרניים? זה אחרי אברוס היה, לא? כן, זה היה אחרי אברוס. רגע, אז נזק זה נראה לי מעט מדי, 12 זה לא... לא, לא, הם מיניונס. לא, אבל נזק פורס, לא צריך להיות גבוה יותר? לא, אין לה את ה... כי זה לא קריטי רגיל. אוקיי, סבבה, ואין לה גם את האינפוקיישן. זה כן קריטי רגיל, פשוט גלגלה ממש נמוך. שיש לה את האינפוקיישן של אקסטודר. הנה, הרצור, משום מה נעלם לי. אז הבחור הזה גם חטף את ה... כן, ה-IC שלהם ברוך. רגע, זה השלושה אלדריץ' בלאסט. כן. על זה וזה וזה, שני, שלושתם מתים. Good hit. Good shooting, good shooting. Good show. Good shooting. Rats worm. With 30 feet of movement. גם... רגע אמרת תולעת אך בראשים? רץ וורמס? רץ וורם. רץ וורם נשמע מפצת מפחידה. כן, תולעת אך בראשים. תולעת אך בראש. תולעת שסרם אך בראשים. עם ראש על אך בראש וכל השארטות. זהו, משהו... זה נשמע מפחיד, זה כאילו נשמע מהם. מישהו שדיאמה אומר לי... רט וורם? הייתי כזה, what the fuck is a rat worm, man? כן, אז אלדריץ' אחד על הבחורצ'י כזה, בתקווה שזה יפגע בחור מאחוריו. אוקיי, רגע, רגע, רגע. אלא אם כן אתה רוצה לומר לי שאני צריך לעמוד פה, ואז אני אעמוד פה כשאני אראה את זה. לא, עשית את זה מצוין, תגלגל לי עוד עתק בלבד.
עוד עתק בלבד. נקווה שזה יגלגל רק תעד. לא, זה יגלגל גם תנת. וזה כיוון לצמור שרציתי לפגוע בו אחר כך. תחזיר רגע את זה לפה. אז כן, you did overkill damage. עכשיו, השניים האחרים, כמו שאמרתי מראש, יהיו על הסוורם, אז... יאללה. נקווה שזה יספיק. ביום. אתם יודעים, חשבתי על זה, זה מצחיק שב-D&D סוורם נחשב בתור קריצ'ר אחד, אז אתה יכול להטיל עליו קסמים שהם עושים טרגט רק ליצור אחד. אז יש להם רזיסטנס בכמעט כל דבר. כי זה לא כולם, לא כולם נפגעים. טוב, כמו שאתה דורך עם אגף על נמלים, חלק ידרכו וחלק לא. אז תרואים ככה את פורשה עם, עם הקשת שלה. זהו? כן, זה הדרך הטובה. מתכוננים, מתכוננים למצב גרוע ומבצעים את הטוב. אוקיי, היא מחזירה את הקשת ושולטת חרשת. ולמה היא מאבדת את הטוקן כל הזמן? היא שלפה חרק. פורשה, מה קרה לך? פורשה. יאללה, נשאיר את זה ככה. גברת פורש, איפה הרכב שלך? אתם. שחקן די שעושים את השמות של הדמויות. יאללה, נשתמש בזה. Let's go. רגע, אנחנו... יש לי מבינה את הדרך, לאיפה אתה הולך, רגנר? היא יודעת לאן. שור. ביי. אבא מוסחקי, היא אמרה לשם, לא למטה. כן, אני רק מסתכל לכיוון הזה קצת, זה היה. רגע, שנייה. לא תסבירו מישהו שאנחנו כאן. אל תשכחו את האימס שלכם מאחורה. זאת טסטינג, נראה לי. זה נשמע כמו הודעה לתינוקות ברכב, אה? כן, זה כזה. Please don't leave your imps lying around. We do not want to clean up after them. Thank you. מאחור. זה היה שוב שכחת את האינט שלה. אוקיי. אתם מתקרבים, הלפידים פה זוהרים באור כאילו משהו מחזק אותם מעבר ללפיד רגיל. אתם מתקרבים לדלת, אני מניח שאתם מתקרבים לדלת. כן, מאחרי דסטיני כמובן. The imp is lost. עברתי לך קדימה. אוקיי. Not all who wander are lost. Not all imps are lost. אתם רואים דלת כפולה בצד הצפוני של המסדרון. צד אחד יש מה שנראה כמו... אני מסמן לכם לעצור, או לא? מה שנראה כמו בן אדם, לא דרגונבורד, פשוט בן אדם, אבל עם כנפי דרקון. ציון מאחורי הגב. ובצד השני יש מה שנראה כמו שלד, לבוש ב... שאריות של משהו לא יחשב שריון, מחזיק לפניו כאילו זה היה גרייט סורד, או מחזיק לונג סורד בשתי ידיים, ידית, בלי להב. נראה לי איזה שם. מעל הדלת יש סימן גדול של דיסקה עם ממתכת תבועה באבן, עם שפיצים לכיוונים האורתוגונליים, ויש קו סגול חלוש כהמפעפע, מפמפם סביב הקצוות של זה, ולמרות שאין איזשהו שום סימן פיזי שאומר לך את זה, דסני בטוחה שזה כוכב הפוך. הוא סמל, זה אומר לי מה? גלגלי רליג'ן ביתרון. זה נתקלת בזה בעבר, אני גם די בטוח שדיברנו על זה בעבר, זה הסמל של שער. The mistress of blades, the lady of the night. או במקומות פחות מחונכים, אנטי-מאג'יק.
מה, רגע, לא אמרת שזה מיסטרק שמחזיקים אותה מהרגליים? מה שהטלפון שלי אמר. אלא, זה לא היה ביתרון, מה שגלגל. נכון, זה לא היה ביתרון. רוצה לגלגל את זה שוב? אני צריכה ללחוץ על משהו כדי שזה... אל תאמור לעבוד. אז כן, זה סמל של שער. מה שאומר שמתחשב בזה שגם הכל פה מואר בלפידים סגולים, הקאט פה זה קאט של שער. אני בוחן רגע את הלפידים הסגולים. כן. רוצה מה זה בדיוק, איך זה בנוי, זה כסף, זה מה? זה לפיד, ידיד של עץ עם... זאת אומרת, הייתם בחדר שבו מכינים אותם. זה... זה האלה. זה פשוט... הבנתי. עטוף סביב העץ, ספוג בשמן, ואיך שזה בנוי, זה פשוט זוהר באור סגול. הבנתי. אה, בסדר, אוקיי. תביאו לו איזה משהו אחר. אוקיי. רגע, רץ קדימה לפתוח את הדלת. רגע, אני בודק דברים סודיים. אני בודק דברים סודיים ליד המנעולים, האם הם מובילים למה. מה אתה בודק? חדרים סודיים, קמפרטמנט, דלתות. Hidden switches. איפה? ליד הלפידים. לא, אתה לא מוצא שום דבר. כל פה בנייה... דסטיני, לאיפה ללכת? האות שלך עדיין אומר צפונה. אוקיי. ואפילו אם את בודקת כזה, כשאת מתקרבת, זה לא סוטה לכיוון הפסל שמחזיק את הידית בלי להם, זה עדיין קדימה. הדרקון זז? לא, זה פסל. זה פסל. לא, שאלתי אם הדרקון זז. איזה דרקון? אני עוקב אחרי דרקון בינתיים. לא ריצ'רד דרגון. זה. לא, הוא לא זז. יאללה. אז דסטיני, מה עושים? ישר. אלא מה? אבל זה קשור לה, אבל האלה הזו קשורה לאלה שלה, אז היא צריכה להתקדם. אוקיי. בלווינץ. בבקשה. מישהו רוצה להיות האלה שלה. היא קשורה לאלה שלך. לא בחבל, אבל עדיין. אוקיי. אוי, חברים. רציתי למשוך את מלודי לאחור. אתם פותחים את הדלת, ולפניכם אתם רואים שישה אנשים. תתעלמו מהצבע של הגלימות שלהם כרגע, אני חושב שהכפתור שלי לא עובד. הם לובשים גליבות של שחור וסגול, שחור עם פרפל טרימינג, עם כיסוי, עם ברדס. כולם, כל אחד מהם עומד ליד עמוד שמחזיק את התקרה, ויש קווים שחורים של אנרגיה יוצאים מהעמוד, מכל עמוד לעמודים אחרים, למרכז, איפה שיש ענן מתערבל של ערפל או משהו דומה. והם כולם ממלמלים לעצמם סוג של תפילה. אוגה צ'קה, אוגה צ'קה. הם כל אחד ממלמל בקומן. Darkness quenched the sun, darkness swallowed the moon, darkness claimed the dungeon and all that dwell within. והם חוזרים על זה שוב ושוב ושוב, ונראה שהם אתה יכול לרשום את זה? כן, כן, אני שולח את זה, אני מכין את זה ככה. תודה רבה. כן, ו... הם ממשיכים למלמל את זה. אתם רואים שהאלה, שמיוחד אלה שמולכם, אתם רואים שהם שנייה מסיטים את המבט לכיוונכם, רואים אתכם, אבל ממשיכים להתרכז בענן ולמלמל את מה שהם ממלמלים. אינישטיב? מה אתם רוצים לעשות? כי זה כרגע באמת עניין של split second decision, עלול להשפיע הרבה דברים. עברוס, יש לך עוד מהפייר, בוא נראה. שירו, בקשר, אפשר לדבר איתם, הוא יעשה לי את המסקה ואז לחסל אותם. טוב, אני לא עושה. אם נקולטיסט של זה, שיר, אני לא חושב שזה... כן, אבל אולי יש לבי יותר עם דסטיני לדבר איתם על החרב ואז נתקור אותם בגב. דסטיני, הם באמצע טקס אפל, אנחנו צריכים לעצור אותו עכשיו, אם אתם לא עוצרים, אני עוצר אותו. איך אתה יודע שאתה נעת על החרב? אנחנו יכולים לשאול אותם גם אחרי שהם ימותו.
אנחנו לא יכולים לחקור אותם אחרי שהם ימות. ברור שאנחנו יכולים. I'm gonna let time go, הם עדיין עומדים שם ולוחשים להם לענן. אלון, אתה אמור להכיר את הלחש שאמור לעזור לך לתחקר מתים. כן, אבל הוא לא תמיד, אבל הוא לא פועל אם הם לא אוהבים אותך. כי... טוב, אני לא, אני מצטער, אני לא משתף עם זה פעולה. אם אתה לא מטיל עליהם פיירבול, אני פשוט מסתער, כי אני מרגנר פשוט לוקח את הוורהמר ו... ופשוט מסתער. אוקיי, that's the start of combat. אז, דסטיני, איפה את מרגישה את זה? שיר שואל איזה זמן שרגנר מסתער. אוקיי, יש לכם, אני מניח, שבריר שנייה לחשוב על זה. מתוך הענן. אולי הם מנסים לזמן את זה, וזה יעזור לנו, חבר'ה. רגנר והיגיון לא הולכים ביחד. לא, בוא ניתן להם להמשיך לזמן. תרגיעי אותו. רגע, מה יש לי אברוס? למה יש לי אברוסים? למה יש שני אברוסים? לא יודע. או, אברוס הזה לא היה כאן קודם. זה דופלינגר. כי צריך להברס פעמיים, אתם לא יודעים? אחד זה הסימולקרום. לא, זה דופלינגר. דופלינגר. סימולקרום. דופלינגר. דופלינגר, אפקט דופלינגר. בדיוק. דופלינגר. או צ'יינג'ל. אפקט דופלינגר. אפקט דופלינגר. ערן, תוריד בבקשה את מלודי. דופלינגר, נו. כן, אני... או שלא אומרים... הכל היה ביחד, אז אני צריך לחפור אחורה כדי למצוא את זה. דופלינגר. תודה. גדדמת, למה רגנר לא גלגל עם זה? זה קרוב מספיק וכולכם הבנתם את זה, אז... כן, אפקט דופרשמיץ, כמובן. למה אתה חושב דופלינגר? טוב, שיר, איך את רוצה את הלוויה שלך? זה כבר מאורגן, אל תדאג, זה חלק מהעבודה אצל מכת הרובים. איזה יופי, יש סידורי הלוויות, זה נחמד מאוד. ממש טקס דתי והכל. אתה רוצה אולי לגלגל אינישטיב? זה שתחיל את הקרב? שור. אני לא יכול, זה לא עושה קרוב. Let's start. Battle has begun. 12, ניצחתי. כן. בא לי להטיל קומנד על רגנר ולגרום לו לעצור, אבל אין מצב שהוא יקשל בוויסטום סייב. לא, אני יכול לנסות. הוא נכשל הרבה פעמים למרות הוויזדם הגבוה שלו והוויזדם סייב הגבוה. זה נכון, שחר יש לו כישרון בלהיכשל בדברים שלו. כן, בדברים שהוא טוב הוא יודע להיכשל. אוקיי, אז קומנד על רגנר. ייל! זה הדבר שמה. אוקיי, יאללה. גלגל וויזדם סייב. שור. 21. אתה שומע צעקה מאחורה, אני מניח לכרוע או ליפול? הלט. או לעצור, כן. ולשנייה זה תופס לך קצת עוגן במוח, אבל כזה, לא, להרביץ. אתה ממשיך הלאה. זה כל כך חזק. אני חייב להכות בזדון, אני כבר אגיע אלייך. הטוב לא עוצר. בשביל אף אחד? טוב, אני בינתיים עושה דברים, מרן, אם אתה לא עוצר אותי. לא, אתה משחק לתוכה. כי אני לא רואה את ה... רגע, שנייה, קרוסלה? או. דסי, את רוצה לזוז לאחור כדי לא להביא לו את האורה שלך להצלות? כן, כמובן. פורשה... אוקיי, אז זה קודם. אז פורשה להתקדם עד לכאן. אנחנו מרביצים להם או לא מרביצים להם? מה הם מרביצים? בהחלט מרביצים. מאחרים אומרים. לא, בצורים את רגנר. טוב, היא תנסה. מה היכולות שלה? אתלטיקס. וואו. אז מה אני אמור לדרוק? אתה עדיין יכול לגלגל נמוך יותר, תאמין ברגנר. אני אמור לדרוק אתלטיקס או אקרובטיקס. כן. אני זוכר, בואו נסתכל. אנחנו מאמינים ברגנר שיגלגל נמוך. אתה מאמין שהוא יגלגל לפי הגובה שלו, אני מבין. טוב, בוא נעשה... לא, אני אשים את הבדיחה הזו. בוא נעשה אתלטיקס. כן. שבע.
אז אתה מתעלם מהקריאה, רץ קדימה, יד תופסת אותך בעורף של השריון ומחזיקה אותך במקום, אתה כזה... אני פשוט מנסה להמשיך לרוץ. אמרנו לחכות. אז כרגע הם מתעלמים מכם. שיר תטיל סאטל סג'סטשן על רגנר ופשוט תגיד לו תירגע ותן לדסטיני לנהל את זה. אני אתיר לך תלה, אבל זה בחיסרון כי היא משתמשת בסורסרי פוינט ובשאד אוף דה שאדופל. הוא מציל בחיסרון? כן, הוא משתמש בסורסרי פוינט בשביל זה. זה אייטם ולהשתמש במטה מאג'יק, זה למה זה סאטל. אתה יכול להזכיר לי זה? אני אשלח את האייטם לצ'אט, רגע. כן, סג'סטשן. שארד אוף, שלופל שארד. זה למה זה סאטל סג'סטשן. אני אשתמש במטה מאג'יק אופשן, while you're holding over any shard, you can curse one creature. A curse is wisdom. You can literally curse when you use meta magic. זהו, התזמון פה לא ברור, so I will rule in your favor. אוקיי. זה גם מה שעשית פעמים קודמות, אז אני סבבה. אוקיי. אני שמח לדעת שאני עקבי. זה הצעה שלך, בהצלחה ולנהל את זה. פיין. וואו, ראיתם את הגלגול המלא? ראיתם את זה? 1-20. כן. אני מניח שאני אתן לה לנהל את זה, אבל תעשי את זה מהר. הם מזמנים דברים. זה 8 שעות של רגנר רגוע. זה כן, זה 8 שעות של רגנר רגוע וצריך להביא לדסטיני לנהל. אתם רוצים שאני ארד רגע מיוזמה? נראה לי. שור. יש איזושהי דרך לעצור. אתה יכול להשאיר את זה ונתעלם מזה בינתיים. אז אני עושה next round, אבל אנחנו מתעלמים מזמן יוזמה. טוב, אז אני חושב שכדאי שאת תנהלי את זה, הם תיאמרה. לא, את רק שומעת יותר בבירור שהם חוזרים על התפילה שוב ושוב ושוב, ואת רואה את הענן מתערבל בזמן שהחוטי אנרגיה השחורה הזאת נפנפים באוויר וכזה פולסים לתוך הענן. לעקוב אחרייך? כן. אוקיי. אני מתקרבת עוד לענן. מגיבים? את רואה שהם עוקבים אחרייך, אבל הם עדיין לא עושים משהו. לא, רגע. את הולכת לשם. כן? כן. את הולכת לשם, אז אני רוצה... כן, זה בלי הצלה, אז 4 necrotic damage, את רק מנסה לעבור דרך הקו אנרגיה והוא חורך לך את הנשמה. כן, אני אומרת אאוט שמקפצת אחורה. אז מה עושים? נכנסים לבפנים? לא. הקולטיסט השמאלי, שזה מגיע מהעמוד שלו, מגחך קצת וחוזר לתפילה. תגידו, יש פה חרב שדיברה איתה, אתם יודעים מי נמצאת פה? הם פשוט ממשיכים לדבר. יש לי סיבה להאמין ששאר יצרה איתי קשר, והיא הראתה לי את החרב שיש רק את הניצב שלה. מגיבים? אני צריכה לקחת את החרב הזאת, והיא נמצאת כאן בתוך הענן. מה לעשות? אוקיי. רגנר בינתיים מוציא מקטרת. את מושיטה לתוך הענן? כן. אוקיי. אני מבקש שתחטפי עוד 8 נקרוטיק דמג', האם זה גורם לך להירתע או להמשיך? אני ממשיכה. גרגלי דקסטריטי צ'ק. צ'ק או סייב? צ'ק. לא, עצרי.
למה אני מתכן? קריזמה צ'ק. אהבתי דסטיני. שיוז אה גוד קרס. כשאת מושיטה את היד פנימה, היא קצת נעלמת בתוך הענן, את מאבדת visual contact. שנייה, זה קצת חזק מדי. את מאבדת visual contact עם היד שלך, ופחות עד לכאן. אבל את רואה סוג של תמונה מתבהרת בתוך הענן הזה, את רואה דרקון. ומעבר ל... צל או תמונה רפילאית, את רואה צבע, זה דרקון ברונזה, והוא מחזיק ביד שלו, מחזיק בפה שלו, זה קשה לראות, זה קטן יחסית לסקייל שלו, אבל ידית בלי להב, היא לא זהובה, יש לה מראה מתחתי יותר סטנדרטי עם הנדגרד כזה שכמו שתי שיניים, ו... מסביבו, כשאת הולכת יותר ויותר פנימה, את רואה את התמונה מתבהרת, נכנסת יותר לחדות ואת רואה יותר, יש חבר'ה כאלה, בלבושים בגלימות של שחור וסגול, מקיפים אותו, והוא סוג של מפוחד, סוג של נרתע מהם, בזמן שהם, את לא מסוגלת להבין בדיוק מה הם עושים, אבל הם עושים לא משהו. לא ברקון? כן, בתוך הענן. ו... את חוטפת עוד 10 נקרוטיק דמג', מה עכשיו? עכשיו אני מוציאה את היד. אוקיי. את מספרת לנו את זה? כן. אני חושב שזה הדרך שהם משתלטים על הדרקון, משמע גם מצאנו דרך לשחרר את הדרקון. אז אני מבקש מכולם ללכת טיפ-טיפה אחורה. רגע, אבל בואי נעשה. דסטני, אני עמדה טיפה לנזק הזה. אני מתחיל שהוא יורק על היד ואתה שהוא עושה פיירבול. זה לא משהו שנראה לי אפשר להוציא. אז אי אפשר לקפוץ לתוך הענן. בואי תנסי. לא, שיר, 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 לא, לא, לא. אבל אני אמין על הנזק לעשות מזיקה כאלה. אחורה. טוב, נו. שיר, זה מסוכן. בסדר. בבקשה, קצת אחורה. עוד? לא, זה מספיק. כן, אז כזה. קצת גואנו. חרה של הטלפין. לא, זה באמת במרכיבים לדעתי, חרה של הטלפין. אתה לא יודע שחרה של הטלפין עם עוד כמה כימיקלים זה דליק? אבורוס, אם אתה צריך עוד כמה שמלודי בדיוק הייתה צריכה לפני דקה, אז היא יכולה ללכת להביא לך את זה. לא, הכל בסדר. ו... let's fireball away. רגנר, אתה בטוח שאתה רוצה לעמוד שם? אתה נצטרך עוד אחורה? נראה לי. מי אני יכול לתפוס? אני יכול לתפוס את להתי רק שלושה כל פעם. נפלא. אוקיי, אז בואו נתחיל בשלושה. כבום. אוף, וואו, מחקת אחד מהקיום. אוקיי. אתם רואים את המוט הקטן של אנרגיה אדומה שאברוס פשוט משלח פנימה. פיצוץ אחד גדול. אחד מהם חצי נשרף, השני מצליח להגן על עצמו טיפה יותר טוב, ואחד מהם פשוט מתפזר לענן שחור וחרוך, ואז מתמצק שוב. למה הוא חטף 21 נזק? נחש. הבנתי. הוא פשוט מת. זה המת? אחד חטף כפול נזק? זה המת, 21 זה המת. כן, אוקיי, סבבה, היה לי שנייה של כזה. זה לא חצי מכלום. ובמקומו, אתם רואים שד שחור מתמצק חזרה מהשן. האם אני מזהה את השד השחור?
נתקלנו בכהם רגע והם היו מאוד מאוד רע להם באור. נתקשנו בכהם בהם אתמול. זה השאדו האלה? רגע, זה השאדו דימן האלה? אני לא רואה שינוי בדמויות, אז אני לא יודע. לא? לא. תסתכל בפינה השמאלית למעלה. פה. רגע, אוקיי. אתה רואה אותו? כן. שחור על שחור. הבנתי, כן, זה שחור על שחור, זה נדע לי ש... אוקיי, כן. סבבה. אז כזה. כן, אוקיי, אנחנו צריכים אור. זה למה אני עם אור? זה מוזר. He should have been more dead. היו מחסינים לפורס דמג'. לא, זה לא עניין של חסינות לפורס דמג', זה כאילו הוא לא חישב את הנזק של הפיירבול. אז כן, הוא מת. וגם הוא, הדריש פרסה לו פומפ, חור בחזה, והוא נופל ויוצא ממנו עוד כזה נחמד. אז אני אורה גם במשהו הנחמד. אוקיי, זה לא הגיוני שזה. מה? אז הוא הוריד 15, יש לו שם הרבה חיים. לא, כאילו 27 זה גלגול קריטי, אבל קודם 32 רק? קריטי זה 10. כן, אם את עושה 10 מעל ה-AC, זה עכשיו קריט. יש אזורים שקל להשיג עליהם קריט, ויש כאלה שפחות. מה, על רגנר מאוד קשה לעשות קריט. רייט. אז היא רגע תחליף את החרב בקשת, כי אמרתם לה, God damn it! טוב, אין לי מושג למה הוא עושה את זה כל הזמן. ו... אמרנו לך. תראה עם השעות באור. Did some token damage. היא רואה שזה נכנס לו קצת, חותך לו קצת את השנייה. קצת חותך לו את הכתף ונופל על הרצפה. תגידו כשהגיע הזמן להסתער, והיא תמשיך. הדבר הזה יסתער על הדבר הראשון שיש פה. היא fell into my trap. עוד פעם פורשה הפכה להיות סמל. כן, אני מתעלם את זה כרגע. אין לי מושג למה עושה זה. אז הוא יעשה על שיר a shadow blade and a shadow blade. טוב, בסדר. הוא תרכז רגע בשיר ואז יעשה את זה. קאנטר ספל. consider it counterspelled. אז איך הקאונטר הרד? לא הייתי מוותר. קאונטר סטרייק, כן, הוא עשה קאונטר סטרייק. עשה קאונטר סטרייק. רגע, לוחץ על זה שנייה, משום מה, בלטו. שנייה אני לוחץ. אז... חשבתי שאתה רוצה לשמור לך שיר. כן, אבל אני לא מוכן ששיר תהיה בזה, וזה מבחינתי מספיק חמור.
אז הוא ממשיך, בזמן שהוא ממשיך למלמל, הוא עושה גם הסימנים באוויר, תופס את הסמל של הכוכב השחור שיש לו על החזה, ומכוון משהו לכיוון שיר, אבל הוא עושה מכזה, Oh no you don't, ומבטל את זה, אז אתה רואה את הפנאטיק, תוך כדי שהוא ממשיך למלמל את התפילה כזה, ואז פשוט שולף פיגיון, ומוכן לדבר הבא שתעשו. כאילו, הוא היה עושה על מישהו אחר, הייתי זורם, שיר, כאילו, בסדר, הפעילה מגלגל גרוע במיסטרסייב. אבל יש לי בונוס ממש ממש גבוה. כן, בסדר. יש לך בונוס גבוה וגלגולים גבוהים. נו, מה לא עוזר? בזמן נדחוף אותו לאחור. עוד אחד? כן, זה שלושה. אוקיי? זה עשה עליו קצת רושם. כן, טוב, ושיר רואה שזה... הזמן אולי להשתמש בלחש טיפה יותר חזק. מה, נשים סיכנינג רדיאנס? למה לא? חוץ מזה, אם אנחנו נהרוג את כל הקולטיסט, אז הדרקון כנראה יהיה משוחרר, או יותר משהו, משהו טוב. מה שני שזה יעזור. יותר לימין או יותר לשמאל? אני שואל אתכם. ימינה. זה קוויקן כמובן. אאו. כמה נזק זה? הם רגישים לרדיאנט, שכחתי. יופס, זה קוויקן כמובן. עכשיו מורד את הגומה. אוקיי. ושיר אותו עומד במקום. איזה לחש רמה זה? ארבע. רגע, אז כולם, אנחנו מניחים שהם חוטפים את זה בתור שלהם, נכון? נכון. אבל זה אומר שהם גם מקבלים את הקונדישן שכולנו אוהבים. אקזוסטשן, וחוסר יכולות להיות בלתי נראים, ולפלוט דים לייט בחמש פיט. אני בטוח שזה מה שמפריע להם. לפלוט דים לייט בחמש פיט זה היום ונורא. שאת הייצור של חושך זה מפריע לך. הכל פה מואר, פחות או יותר. סבבה. יש פה לפידים בכל מקום. שאת הייצור של חושך. טיל בדר, אני יודעת. יש לי מצורי חושך, יש סיבה שאנחנו מדליקים אור. באנו חושך. חושך. בו זמנית. כן. בידינו. פרסי, מה את התור שלה אמרתי? מה תהיה? אז תעתיק אותו? נכון. האם לסם יש משהו גדול ומגניב שהוא רוצה לעשות? Remember, סם, lightning. היי, זה ספיר. כן, זה משהו מגניב שהוא יכול לעשות, שאני חושב שעוד לא ראיתם אותו עושה. וזה תופס each creature. אוקיי. דרך אגב, שחר, אל תשכח, אין יותר את ה-suggestion על רגנר. יופי. קונפיוז'ן. תן לי את הטמפלייט. אז אשים את זה. כאן. One fails, one succeeds. הוא ינוע לכאן, שיוכל לראות את זה. אז הוא... יש לי confused? אין לי confused. יש משהו שיכול לראות כמו confused? עושים עליו ריבול בצבע ירוק. נגיד שהוא stunned, כי נראה לי אף אחד אחר לא יכול... עיגול בצבע ירוק. שלא נדעת, איך אני עושה עיגול בצבע ירוק? שים את הדבר הראשון שאתה רואה, עזוב את מה שאמרתי, אירן. אוקיי, אז הוא... לקונפיוזד. אוקיי, פופ דיס אאוט ואני אשמור את זה פה בצד. אני אחליש את הפאק הזה. זה מה שסם עשה.
זה היה אקשן. בתור בונוס אקשן הוא לא יכול לעשות שום דבר, אז זהו. לקונפיוזד. אוקיי, זה אומר שהוא יגלגל בי 10. בוא נראה אם אתה מוציא 7 ו-8. 7. די! Randomly determined creature within its reach. No creature within reach does nothing. Technically, there is something, there is some kind of reach here. Melee attack? זה לא חייב, זה חייב את melee attack? Melee attack. מילה אתק, אז לא. אז אתם רואים אותו כזה שולף סכין וכזה וזהו. כן, נראה לי שזה עדיין יעבוד טוב, אז על שיר. אוקיי, נגלגל את ההצלה. כן, שיר עדיין בדסטינה, בדסטינה של... בדסטינה של אריק. באורה של דסטינה. בדסטינה של אריק. באורה קוראים דסטינה? בדסטיני של האורה. אז שיר מצליחה. אבל מישהו מתעצבן על זה. ברגנר עוזר. שור. רינר ילך לכאן. בוא נראה. הולך לתוך האורה? לא, האמת ש... כאילו, אני יכול. אתה יכול לעמוד ליד שיר וזה בטוח לעמוד ליד שיר. בסדר, לא צריך, זה יגיע אליו. אני אטיל עליו פשוט סיקרט פליים. למה זה לא עושה להם טארגט? אני לא יודע. יש בעיה עם הטארגט. תלחץ. עשיתי עליו. תלחץ עכשיו את הסייבינג תרו? תלחץ לזרוק עוד פעם את הלחש? לא, תלחץ על הכפתור של הסייבינג תרו. אוקיי. זה גלגלת של רגלר. כן, זה גלגלת שלי. אז אני אחד את זה. 24. טוב. בסה, לא עושה יותר מדי. זה הצליח, הוא הצליח. טוב, אז אני אעשה שור ספירט של וויפן, because why not? משהו מוזר קרה כאן עם ה... תלחץ על הדמג, אני אברר את זה אחר כך. תזרום עם זה. אני זורם עם זה. חמש נזק שלם! אל. נו, זה נחמד. כן. זה התורי. זה. אני קצת מסתדבר מהדבר הזה. שנייה. אתה מוזמן לשנות את האפק. אני רק רוצה אותו קצת יותר... חלש, אוקיי. כן. יותר טוב. כן, סליחה, יותר הגיוני שהוא יצא מהדבר הזה. מה עוד מגניב הם יכולים לעשות? הוא יטיל על עצמו את זה. ואז... טוב, זה לא שווה לעשות איזה קאונטר ספל. אני לא עושה לזה. ואז יזוז לכאן. נכון, זה שיפר לו את ה-AC. אני לא רואה שזה שיפר לו את ה-AC. שיר ופייס ומי הכי מעצבן פה כרגע? אני חושב שעדיין שיר זה... סייקרד פליים! אוי לא איפה סקייבס? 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 סקייבס You succeed! 100 hit points.
אני אוהב את המספר העגול הזה. It's a nice round number. אברוס. כן. טוב. הבחור הזה כבר לא נמצא בתוך הזה, נכון? הוא מחוץ לטווח של הסיגני רדיאנס. טוב, אני מניח שדסטיני תוריד אותו בסיבוב הבא. אני אכוון על השד, ואני אגיד לו... מיין! אהו. לא יודע מי ציפה על אינטליג'נס סייב משאדו אססן. כן, ואני אלך טיפה אחורה. murder them people חדאי להיות בזווית ראייה. כן, אז כשאתה אומר את זה, אז באמת זה משום מה זה זז לי בצורה מוגזרת. סם שמחזיק את המגן ביד אחת עושה את זה שוב כזה שינק שינק, אבל פעם מעביר את הלהב קדימה. אני רוצה לראות אותם. לא, אני לא אראה אותם ממקום אחר, אז אני אשאר איפה. אל תירא אברוס, אל תירא. בהי או באלף? לא, הוא אמר אני לא אראה אותם, אז אמרתי לא אל תירא. אין הרע. וזהו. אוקיי, זה... ינוע דרך שיר. קורה משהו כשהוא עושה את זה? חוץ מזה שהוא עושה את זה? לא, פשוט עושה את זה. הוא רואה את האיברים הפנימיים שציר? לא, הוא די... כשהוא עובר, זה לא בדיוק שהוא עובר דרכה, זה סוג של... הוא עובר דרך החרכים, מתחתיה, מסביבה, ומתמצא כשהוא מה קובע. ואז הוא יהיה לה... עושה לה שוב... היא אומרת, איך נכנסת קצת לאף. שדו בלייד. שדו בלייד! My AC is 21, מה? דן. יש לך שאלת? אתה בטוח? אתה בטוח? כן, ה-AC שלי כתוב 21. אז למה אומר שהוא פגע? הוא לא צריך לעבור, הוא צריך בדיוק את ה-AC שלי או לעבור? הוא צריך בדיוק את ה-AC שלך. מיט-ביט. אז שילד. אז שקילד, אוקיי. שחקנים מבעצים עליו. אני עושה על הוולד פרסן. קונטרספר. הצלחתי לפגוע ב-AC המטורף שלהם, שילד. אוקיי, אם מישהו שולף את ווית'ר אנד בלום או סילברי ברבס, אני זורק אתכם מהחלון. וואו, סילברי ברבס, קסם מדהים. אני זורק אתכם מהחלון. מה אמרת, לעשות להם ביין? עשו ביין כמה שאתם רוצים. אוקיי. סילברי ברבס, זה מה אנחנו נעשים. לחש כל כך שבור. אל תשכחו להרוג אותם בתוך הקרינה שלי. יס, פורטו. רגנר? או שזה נראה? ודסטני עכשיו. כן. אלה אתם מיוט. טוב, אני לא יכולה לראות עליו במחוק עם צמוד. כל הדד זה רינג? לא, זה סייף. לא, בעצם אז זה יעזור. זה עוזר לך, הם מצילים מזה, אז זה טוב לנו. אוקיי. טוב, נתן. Fails. רגע. Fails the save takes 14 damage. רגע, איזה זה מהם? זה ש... קיבלתי אחד. אני לא רואה אותו, אני פספס משהו. זה של עדיך, אוקיי. כן. אוקיי, זה שם ועלייך. הוא נכשל בהצלה, חוטף את הנזק, נכשל בקונסנטריישן, מאבד את השילד אוף פייס. You have no fate. That's why you lose. כן? אז זה גם פה שכזה... הוא אמר להרביץ! אז היא באה לכאן... אבל למה באמת? תשאר פה, יש לי שד להרביץ לה. אז תעביר את הטארגטים. Told you.
הצ'ק שלה זה magical sword. כן, זה פלוס אחד שלה. כן, אז מה שהיא עושה זה את זה. מולטי אטאק. שכחתי שהיא עושה מולטי אטאק עם השורטבורד, מזכירו לי כבר. אז אחד ומחסר. יופי. אז היא תזוז לכאן ותעשה את זה שוב. כל הכבוד. אז היא אומרת, וכזה, שינק, שינק, זה אני יותר טוב. בסדר, יש לה עוד מתקפה, השטח סוף קם, לא? מזה, כן. נכון, זה בדיוק היה כזה. קם כשאין. למה אתה לא מעביר לי? בחרתי את הדבר הנכון. סגרתי את הדביטון. אני מאוד מוכשר היום. עוד אחד, עוד קריטיקל היט, הוריד לו המון נזק. עשית 74 נזק. צ'מפיון פייטר סטרנג סטרונג. כן, צ'מפיון פייטר ו... ה-IC של די נמוך. זה התורה. זה יזוז לכאן 15, אז עוד 15. ושיר עדיין הכי מעצפן פה, ולכן היא תחתוב שדו בלייד. וואו. פגעת בול. יס. אין סקסיזם קונסטריישן, ו-23 פוגע? לא נשמע לי הגיוני. לא, 23 לא פוגע. אז תתעלה לי. לא, זה משום מה הוא לא סימן את השיל. משהו פה מוזר עם האוטומציה. anyway, זה היה טוב. והוא... הוא ימשיך לעמוד פה מאחורי העמוד איפה שיחסית בטוח, אבל לפני שהוא עושה את זה הוא שם כזה ומחתיא את שיר. רגע רגע, שיר רואה אותו. אין לה ריאקשן, לא משנה, אין ריאקשן לבטל את זה. אז כן, טוב. הוא מטיל כזה ומנסה להרביץ שיר ומחתיא, ולכן הוא מתחבא לו שם. אבל יש לנו אקשן. אז הוא יעשה גם כזה קודם. דקסטריטי. סייבס. אוקיי, נחשוב מתחיל לאחריו. Yes. The annoying one. כן, שיר זזה לפה. ואתה יודע מה? הפטונטי הטקס? יש שלוש מתקפות. שד אחד, שד שני, הבחור ששם בפינה. כן, קח את השתי אופורטונטי הטקס. שני אופורטונטי הטקס, למה אתה ספר שלוש? לא, רגע, לא צריך, לא, קח אחת אופורטונטי הטקס. צודק, היא תזוז לפה. אוקיי. אני לא יודע למה גלגל פיסטול. 21 היטס. יאללה, בוא ניתן לך את זה. לא רוצה לבזבז את הריאקשן. אז כן. אוקיי. מה שאמרתי זה הסדר של האלדריץ' שבאטקס. אז עליו. הוא 10 פיט לאחור. בואו נשים לך את הדמג' פאסט של זה. רגע, עשית כרגע, אלדריץ' פלאס, ואז הפעלת את הסקנד רדיאנס. עליו, ספציפית, כי הוא נכנס לאזור פעם ראשונה בתור, זה מה שאמרנו בדיוק. לא, פשוט פתאום חשבתי שראיתי שכל, כולם חטפו נזק שוב, אוקיי. ולפה. כן, לא נעים לו. נקפיץ גם את האלדריץ' פלאס החוצה, שיהיה לי יותר קל.
יופי, פגע. וגם לא. למה הדמג' פאסט נעלם לי? לא יודע. כן, צריך להקפיץ את זה מחדש כל פעם שלוחץ על דמג' פאסט, אוקיי. זה מה שיש. אני אבדוק את האוטומטי אחר כך. הצליח. והשלישי אמרתי שיוצא עליו. רגע, אם הוא מצליח, אז האקזוסטן יורד? לא, אין כלום כשהוא מצליח. שום דבר לא יתרטש אם הוא הצליח. אבל האקזוסטן יורד ברגע שהוא יוצא משם. לא, ברגע שהלחש נגמר. The light and any levels of exhaustion caused by spell go away when the spell ends. אה, אוקיי. בסדר, והשלישי אמרתי על הבחורצ'יק. אז זה עתק. יופי. ועכשיו שיופי... סל מאבד ריכוז. והייצור הזה... גם... שלום אסאסן. ועוד יצור חדש נכנס פעם ראשונה בתור לאפקט. ודמג' פאס. פייל דפייס. פו אאוט. והיא תצעד חזרה למקום שלה. אין תאום. אני חושב שהסיים ירצה להיכנס. הוא יסבול את הקונסייב. מה זה, DC 17? אוקיי. אני יכול פשוט לגלגל את זה עליו. אוקיי. רגע, אתה יכול... סיים פייל מפוונטג'. כן, הוא נחשב. הקונסטרשן כבר לא משנה, כי הוא לא מתרכז איתם. אז הוא יעשה את זה. והוא ירביץ לאחד. אחד. רגע. זה לא קסום. זה לא היה אמור לעשות ככה בנזק. You're supposed to be immune to those sorts of things. זה לא מוגדר כמו שצריך. לא קסום? מה? סם לא קסום? ההתקפה שלו לא קסומה, התקפת חייו שלו לא קסומה. הוא קסום, לא קסומה. רגנר? רגנר עכשיו הפך את החרב של הצ'מפיון שלנו לפלוס אחד. אני יודע, אבל כאילו... רגנר לטיפולך. והוא יטיל לך... We can only one at a time! אלף, אני הולך לקצר אותך. אתה הולך להסתכל לי בגובה העיניים. ככה. כן, הוא יעשה משהו מגניב. כן! לא, מה אתה עושה? דם נעלם מן העולם. עושה טלפורט לכאן. ו... הדבר הזה... חלק המטרה הייתה למשוך תשומת לב. שאדו בלייד. אז הוא יפעיל שילד. מסטפ על... Shadow Blade על מיסטפ? מה? תפסתי משהו. שיט, השיט לא מספיק. זה תור הפנאטי. נכון, תור הפנאטי פה. זה עכשיו פעם ראשונה בתורו שהוא נכנס. כמו שאמרנו, אז... לא, כבר עשית את זה. לא, אבל... לא, אבל... אני חושב שאתה מדבר על משהו אחר. רגע, רגע. מה? תפסתי משהו? אמרנו בתואר הראשון זה, זה רק שזה זה פועל ואז רק מתי שהם נכנסים לאזור או מתחילים את אורם. אני די בטוח שדיברנו על לשנות את איך שזה עובד. זה מה שאמרנו. זה מה שאמרנו? אמרנו משהו על... על ה... נו... על ספיריט גרדיאנס.
אמרנו בסוף שזה עובד רק בפעם הראשונה בתורם, ואני לא זוכר אם אמרנו גם בפעם הראשונה שהם נכנסים לזה, אז לפחות. זהו, לא, דיברנו על זה שנעשה איזה דבר אחד כדי שזה יהיה יותר פחות מסורבל. אמרנו שנעשה את התור, את ה... אפשר לעשות בתחילת ראונד לזה ביחד, כולם ביחד בתחילת הראונד, אבל עדיין כשהם נכנסים בפעם הראשונה. אוקיי, אז הוא נכנס פעם ראשונה כשהוא הופיע. אוקיי. זהו, אני זוכר, אמרנו שמי שעשה דבר כזה, כמו סיקנינג רדיאנס או ספירט גרדיאנס, יכול בתורו מפעיל את זה בלי אקשן באיזה נקודה בתור שהוא רוצה. זה בעייתי, זה מה שאמרנו, אנחנו לא רוצים. אנחנו רוצים איזה מסרבל אותי. טוב, אתה יודע מה? זה יכול לך לזכור את זה. אני זכר? אני זכר את זה. למה אתה שולח את רינגוס פרסורים? סורי, אני עושה שם ניסויים, כי ראיתי שאתה להכניס כסף, אז אני אוקיי, אז הוא חוטף את זה ומת, ונעלם. כמו שאתה רואה, אני גם הגדרתי את כל הזה שלי כדי שזה יפעל כמו שצריך, שאני מסמן ושם את הנזק. וסם לא חוטף את הנזק. לא משתמש בשילד שלו. כן, ביטלתי את השילד. הוא היה יודע שזה לא היה עובד. אז הבא בתור, זה לא רגדר. זה זה. כן, בוא נהיה אלים. Oh my God. The folly of single attack massive damage. Rolling low. כן, הבון שלנו לא כזה טוב, ו... מה אני אגיע? למה אני לא אוהב אינפליקט רונס, למרות שזה מלא נזק? וואלה, אינפליקט רונס זה מדהים. נכון, אבל זה מתקפה אחת, אם אתה מפספס עליו. אתה מפספס. הוא ינוע לכאן. אמרנו על זה אינם, פשוט תגלגל גבוה. כן, תפסיק לגלגל נמוך. אתה לא יודע איך זה עובד? יאללה, תור הגמד האהוב על כולנו. מה הגמד האהוב עושה? אוקיי, אז ככה. אני אלך לכאן, אני אראה לכם. אני אלך כאן, אני אכנס לאזור. זה לא להיכנס לאזור הפינה ליד שיר. כן, רק מעבר לזה. פה אתה לא באזור. יופי. אקסלנט. אני מגיע לכאן, עכשיו... בוא נסתכל... אני אף פעם לא זוכר מהחוק שלך בנוגע לריבוע. זה ריבוע? כשאתה צריך להיות צמוד לאחד הפאות שלו, בהתאם לקחת את כל הכוון את האורך שאתה רוצה, זאת אומרת, כרגע אתה לא יכול לתפוס את שניהם בכל מקרה. אתה בכוונה עושה את זה. גם אם תזוז לו. את זה אילם עושה. אל תשיב. הבנתי, יופי לא. טוב, אז אני אעשה את זה. אתם נכשלים הם כנראה מתים. וגם, אמרתי שזה צריך להיות על הקובייה. מה זאת אומרת על הקובייה? ערן, זה מובן איזה קובייה הוא רצה, נכון? כן, זה חוקי. אוקיי, אז אני אגלגל את הסייב. ואני חושב שזה יצליח. ערן, אתה לא בסדר מה שאתה עושה לשחר. מה עשיתי? רגע, אז אני צריך דיפולט רדיאנט, אבל אני צריך חצי מזה. כתוב שזה על חצי, אתה חוטף משהו? לא, סליחה, נכון. זה קנטריפ. זה קנטריפ. לא, יש קנטריפים שאתה סובל חצי מהם, אני חושב, אבל זה... תמצא לי אחד. שואל אם זה... כאלה שאחד מהוויזארד סאב קלאס מטילים.
זה פיצ'ר נראה לי של אבג'וריישן או של אבוקיישן. כן, פיצ'ר מיוחד. כיתורו. הוא. זה כזה, תורו, dead. פיין. תקשיב, זה לחש שלא עושה כלום עם עצמים. שנייה, אני יכול לבדוק על מה, היא נובחת. זה כל ה... זה החיסרון שלו, לא קורה כלום עם מצילים. זה למה הוא חזק. במיוחד שיצורים עם וורנביליטי לנזק שלו. אלון, השקט המוחלט, השקט המופתי בהטלה. טוב. אלא אם דסני רוצה להיכנס, תגידי, תגיד, תשאיר אותך את הנחש. אני רואה מרחוק. הנחש? איפה היינו? אברוס עשה מיינסליבר והרג עוד אחד. זה היה בול מה שהיית צריך. זה כזה, זה קורה להרוג מישהו עם מיינסליבר, זה כמו להרוג מישהו עם וישס מאקרי. אתה יכול לעמוד במשבצות שלנו לתקוף ולחזור למשבצת אחרת בגדול. בתוך המשבצות שאתם כבר עומדים עליהם? עבור דרך בגדול זה נחשב. פה אני לא... אני אצטרך להיכנס לשטח. או ש... I will squeeze. זה לא... כאילו, את יכולה לתת אותנו ולחזור. לא, את יכולה להחליף מקום עם שיר ואז... את יכולה לדחוף את זה. שיר לא תתנגד. אוקיי. זה יעלה לך את האקסטרה תנועה, נראה לי פי 2, ואז זה שיר גם. שור, אני לא מתכוונת לבוא לזה שום מקום. משהו חשוב ששכחתי לציין, זה שכשהורדתם אותם אחד אחד, כולל את השדים שיצאו מהם, הם רואים שהאנרגיה שיוצאת מעמוד אחד מהבהבת, והכבל כזה ומתנדף בעמוד השני והשלישי והרביעי. ונראה כאילו הענן בהתחלה מתעמם יותר. בום אחד. בום שני. אאו. Right, he should be back. I'll be back. הוא אמור להיות גם. I will be front. זה הבום השלישי על השד שבקר. אופס. הבום השלישי סוגר את הדלת, אז כולם יודעים את זה. כזה זה. אני אחזור למקום ומחזרה את שם. וכזה, זוזי שנייה הצידה, בום, תחזרי בבקשה. לזאת כאילו איזו קצת כסה. פורשיה עדיין, תדפוק לשיר על הכתף. איזה כיוון? יש שם ושם. וככה מסתכלת על עדיין עמוד ענק של אור יקרות מכסה כמעט את כל החדר. והיא תלך לשם. לא לעבור דרך זה. טוב, אני מקווה שהיא לא... זה נחשב שהיא עוברת בתוך האזור או לא? לא, היא בכוונה נמנעת מזה, כי לשם היא יכולה ללכת. סבבה. חשבתי שיש קיר, שפה זה קיר, כי הוא חוסם אותנו מתנועה או משהו. אוקיי, משום מה גם המובמנט שלי התאפס, וואו, דברים מוזרים קרו. אין לי מושג למה זה עשה. אנחנו נסמוך על הבור שלנו, תדע. אוקיי, אז היא תרביץ לו. Never did like it. אחד, שתיים, שלוש. מה קרה לכל הקריטים? כבר אין. נגמר. מחכים שיתחדש המלאי. אני קיבלתי שזה קרה שלוש פעמים. היא חוזרת אלינו? את חוזרת? לא, היא עומדת פה מול שד.
תמשכי אותם לאזור ההרג, מה את עושה? היא לא רוצה להיכנס לשם. תדחפי אותם. אפשר לעשות פה סקוויז מאחורי זה? Yes, it will be squeezing. אוקיי, אז הוא... אמרנו... תקן, שיר לדוגמה לא יכולה להזוז כמו שאתה זה עשת. יש פה קיר. מה? אחד... שתיים. יופי, שלוש... ארבע... מה? איך כבר 40? עשר, 15, עוד 10. אה, כי עשית קצת לא חזור אני חושב. רגע, תזיז שחר? אני לא צריך לקרוא, תזיז שחר. אז זה 25. בוא נגיד 30, because you're moving crafty right. כאילו שיר בגדול עשה לי להיצמד כך שאם היא תדחוף את השד הוא יעוף לאזור שלה. זה כל המטרה. מה היא רוצה לעשות? להידחס כך שהיא תהיה בזווית שאם היא תפגע בו הוא יעוף חזרה לתוך אזור ההרג שלה. You can't really do that, זה רק צפון מכאן. לא, לא, טוב, היא תראה בו ותגיד לה... זוזי למקום שהוא יוכל, שהוא ירדף אחרייך לשם. כן, תזרוק עליו שלו של דלית פלאס כדי לתקוף אותו. אז חיסרון אמור להיות, אז שנייה, נתעלם מזה. יופי. Still hits. זה הראשון במקום. זה השני יהיה. זה השלישי יהיה. כל השלושים פיטייה. More than in the kill feed, not outside of it. ותוריד את הספיריט של וויפן של כהן השקר בבקשה. הוא לא הכהן שלנו. כהן השקר. הוא לא שלנו. סאם יאלץ לגלגל את ה-Constitution Save שוב. ואני אוכל לסמן אותו, אני אוכל לעשות את האפקט עליו. Never mind. קון סייב, הצליח. אז הוא ירביץ למה שהולך פה. אחד, שתיים, ואז יטיל שוקינג גראס. ואז הוא יגיד לכם, יש פה עוד כמה. מושכים אותם לאזור ההרג! והוא לא יכול לעשות יותר מכאן, אז זה... שדו בלייד. שדו בלייד. Bring them to the light! שכחתי את הרג'נריישן שלו. ורגנר. כן. מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה ללכת לכאן. אתה עובר דרך הקילזון. אני עובר דרך הקילזון. אתה לא רוצה ללכת כמו שקיר עליך? שערן הזיז את זה? אני לא יודע אם זה ייתן לי ב-25 מובמנט עם השטות הזאת. אתה מתחיל גם מהכיוון הלא נכון. אז לכאן. אז ככה. זה בדיוק 25 מובמנט. יופי, אז אני לא צריך לעבור דרך הקילזון. ואני מנסה לגרור את זה לתוך הקילזון. למה? מה הפור שעשתה לך? דאם! היא נראית כמו אויב. איך היא נראית כמו אויב? לא יודע, היא... למה אתה לא אוהבת פורשה? שזה... אין לה שם למטה, לכולנו יש שם למטה, ורק לה אין שם. מה הבעיה? לא, אין לה את השם שנמצא מתחת לדמות, לכל השאר יש את השמות מתחת לדמויות. ולה אין, אז היא נראית כמו אויבת. אתה לא רואה שיש לפה איך השם, תחת לטוקן? עכשיו יש לה, קודם לא היה לה.
כן. אוקיי, אז לא משנה. אז נעשה, אז אני פשוט הולך לכאן ו... סליחה, היא חטפה 3D6 נקרוטיק בלי לעבור דרך הדברים האלו. שחר, אתה זוכר איזה לחש חיסל אותם ברגע כשהטלת? כן, כן. טול דה דאט, כמובן. איזה? מה אתם מדברים? לא, סיקרט פליים. הם זריזים מדי, הם זריזים מדי. דאבל דאמג'. כן, הם זריזים, הם יצליחו, הנה, תראה. זרקתי על לאו. נו, אתה רואה? אופה. אקסלנט, אז אתה אמור ללחוץ על הדמג' אני חושב, לא? לא, אתה אמור ללחוץ על הדמג'. אוקיי. כי אני אפילו לא... תראה אם אתה לוחץ על דמג', יש סיכוי שזה יגלגל להם הצלה אוטומטית שלוחצים על דמג'. נייס. זה לא עושה. לא, לא נראה לי, משהו שם דפוק. ו... משום מה הוא לא מציג את ה... כל מיני דברים פה מוזרים מאז העדכון. anyway, הוא יחטוף את זה twice as hard. nice. לא, לא, רגע, זה היה יותר מדי. זה אמור את 28, לא? כן. כן, אמור להגיד לו רגיל ואז הוא חוטף את זה כפול, כן, אוקיי. כי הוא כבר יודע לחשב את זה. טוב, ובונוס אקשן אני אזיז את הספירצ'ל וויפן שלי לכיוון סם. ניתן לו גיבוי שמה. אוקיי. זה היה תורי. אוקיי, תורי אז... כן. Yes, what do your elf eyes see? What do we do? Very evil creature. Very, very evil. לא פלא או שאומרים שהאלפים הם אומנים בדיבור. אוקיי. אלון, אל תשכח את המטרה שלך כדי לומר לערן, היי, זה ב... פחות איך קוראים לו שזה. כן, זה פחות 1D4 בהצלה. פחות איך קוראים לו. אני צריך באמת ליצור אפקט שזה. פחות 1D4 בהצלה. אם הוא יצטרך להציל. שים לעצמי הערה. אני פשוט מחפש אם זה דרופי, כאילו כל פעם אני מחפש מה השם שלו כדי שאני אתגל ואני אגיד לערן. דרופי? צריך לגלגל אחד. דרופי. זה רובי. דרופי, אוקיי. כן, לא יודעת מי עושה. גרד 1D4. דסטיני. אני... אוקיי. נו, איתי דיס פרנד. איזה פרן. איזה פרן. אלא הוא לשוטים. איזה פרן. אאו. אני תמיד יורה בחבר. אולוויז שוט יור פרן. יש שיר כזה במסקול של הילו 3, Kill Your Friends. עשיתי חלש מדי, אני מנסה שוב. אני לא חושב שזה חלש מדי. או, זה מקסימום דמג. עדיין חלש מדי, אני אנסה פעם שלי. דאם, עכשיו זה חלש מדי. רגע. לא, זה קריטיקל פייל. אם זה לא היה קריטיקל פייל. זה אמור להיות זה לא יכול להיות זה, אחד? כן. אוקיי, הבנתי. שני חפצים של פלוס 2, הבנתי. אין, אבל... פלוס 13. רגע, אני מנסה להבין מאיפה זה הגיע. בגדול שלי יכולה גם להגיע לפלוסים כאלה אם תוותר על חפץ קסום בשביל ה-Wand of the War Mage. לא, הוא שוב נותן זה ב-4, הוא צריך את זה ב-2, אני לא מבין למה הוא עושה את זה. כנראה בגלל ה... עדכון החדש. שעשתה... כן, שעשתה רימפורט. הבנתי, הכל אנחנו משווים עכשיו בעישון החדש. רגע. זה
מה שאנחנו נוטים לעשות, לא? כן, זה נראה לי יותר הגיוני. נכון. יש לה פלוס 5 קריזמה, פלוס 4 פרופישנסי ופלוס 2 וחפץ. כן, אבל זה עדיין כאב, הוא עדיין עומד. פה שם. היא תסתער על הדבר הזה שוב. ואחד. אין. והעמוד התחתון, הדרום הערבי, גם כזה, כזה פס, קטן של אנרגיה, חבלי אנרגיה נפרמים. והיא תנוע חזרה לכאן, ואין לה יותר מדי מה לעשות כי יש גוש ענק של אנרגיה בדרך. אני מלוחמת מיומנת, היא יודעת איך לדבר. היא תעשה second wind. תחזיר לעצמה קצת hit points. ו... אפשר לחשוב שאתה לא יחזור את עצמך hit points בחיים. מה? מעולם לא. ואתם רואים ככה עומדת ממש איפה שהאור מלמעלה פשוט ככה עובר כמו אור מתחת ל... באמת, באמת מדמיין, זה כמו קרני אור שיחסות לעומק המים, אז פשוט ככה, באוויר. אז היא ככה באה מול זה, מסתכלת על שיר. אם את רוצה שאני אגיע לשם... אבל בכל מקרה, זה התור שלה. אין לו תנועה. אני לא אוותר את זה עדיין. אבל אז שיר תעשה את הסקוויזינג למעלה, אם תזיז אותי לחלק העליון של העמוד, כאילו, כן, צפונה. כן, מישהו פה כיוון קירות כמרובה, ואז זה דופק את הכל. הבנתי. יס. מה יש לעשות? מה יש לעשות חוץ מלשאול למה הוא לקח לו כל כך הרבה זמן לכוון למטרה? לא יודע. טוב, זהו, שיר, תשאל את זה. תגיד, למה זה לא זז לי? עכשיו. העמוד האחרון גם כזה, פוף, והכבלי אנרגיה נפרמים, הענן מהבהב לשנייה, ואז פוף, וכל מי שמסתכל עליו באותו הרגע יכול לראות את התמונה החלושה, החורה, כאן הסיסרו של הדרקון מוקף באנשי קאט כאלו, ואז יש איזו פעימת אנרגיה מהדרקון בתמונה, כל האנשי קאט בתמונה מתנדפים, ואז הדרקון עצמו מתנדף, והידית, ואתם רואים את הענן מתנדף, וידית שחרר נופלת לה לפעמים. בוא נחכה איזה דקה שתיים לוודא שזה מחוטה, ואז ניכנס. שמה מחוטה? האזור, אני מבין. האזור, נחכה דקה שתיים, תביאי לאור שיפול. אז לסגור את הדלת הזאת? מה שבא לך. כן. רק תצא מהאזור. אין לו ממש לאן ללכת שהוא לא באזור. הוא נמצא דרך. בתורו הבא. סטורי ג'נריישן. אז בתורו הוא יעשה את הקון סייב. זה נכשל אם אני לא טועה. אין לו יתרון נגד נחשים? נכון, יש לו יתרון נגד נחשים. עדיין עכשיו. רגע, זה היה בדיס אדוונטג'. לא יכול להיות. 19? הדיסי הוא שהוא מונה. 17 הדיסי. אז כן, הוא מצליח ואז הוא יעשה את הריג'נריישן שלו. שיר, אולי תורידי את זה. הייתי יכול לעשות את זה פשוט. לא, נחכה שנייה דקה. הוא יצא מהאזור, זה בסדר. הוא סם יכול ללכת. טוב, אז הוא ילך... אני אומר, הוא יכול ללכת עד הסוף. נו, אז הוא יצא לכאן. אוקיי, מה עכשיו? נחכה כמה דקות, תוודא שזה מפותה. החבר שלכם שם אמר שיש עוד. אז בואו ניקח את החרב. איזה חרב שעבר? יש עוד?
איש מתכת ענקי. אוקיי, יש לו שם. את הכרת אותם. קצת מעליב. חשבתי שיש עוד איש מתכת ענקי לרגע, חוץ מ... לא, לא, את מתבלבלת עם ענק הברזל, זה שני אנשים שונים לחלוטין. נכון, זה שהענקים בנו. נכון, הענקים בנו איזה ענק ברזל. רגע, אני מניח שהשחור כבר לא נמצא במצפק. כן, זה אגדה, אל תספר לה, זה אגדה, שיר תגיע לזה בספר הבא. בספר הבא. כן, בספר הבא שאת צריכה לקרוא, אגדות הגמדים. אוקיי, יאללה, דייסטיני. הגמדים והענקים. לא יודע, לא, מישהו חשב שזה רעיון טוב לשים גם אגדות של גמדים וגם אגדות של ענקים באותו ספר. אז פורשה בדרך ככה הולכת לכיוון הדלת ואז היא ככה מסתכלת על הניצב שעל הרצפה ונצמדת פה לדלת. אוקיי. קרבת ועושה להרים את הניצב? הוא קל. הוא קל מדי. מרגיש כאילו עשוי מקלקל. את מרימה אותו, ואז את מבינה שאת מחזיקה חזק מדי כשהוא פשוט מתפורר לך בידיים. איבדת את הפינק. לאזור הזה. אוקיי. יכול להיות שהם ניסו לזמן את זה והם היו בתהליך ולא סיימו ולכן זה נראה כאן? יכול להיות שזה קשור לאיך שהדרגון אולי אחד אמיתי כזה וכמה מזויפים וכשאני אשחל את כולם משהו יקרה? יכול להיות. יש סיכוי שהדרגון היה ברונזה בעבר, פורש? מה? שוב? יש סיכוי שהדרגון בעבר היה ברונזה? כמו שדסטיני סיפרה שהיא ראתה בזה? כן, גלייסטר היה דרגון ברונזה. יופי. אוקיי. אולי הם משתמשים בחפץ הזה בשביל להשתלט עליו? כאילו, ההעתקים שלו, אתה מזריק להעתקים שלו כוח ואז זה מוזרק לנשק כמו? אוקיי, אז בואו נמצא את כולם. מי השאיר את מלודי מחוץ לחדר? אני רציתי שהיא תרגל. זה מה שהיא עושה, לא? הכהנים האלה כנראה ניסו לכבול אותו איכשהו למקום הזה, להשתמש בו. אוקיי. זה לא משהו שאני נורא מבינה בו. אפשר לזרוק על זה רליג'ן? אפשר לזרוק על זה ארקנה? מה אתה רוצה? לנסות להבין אם זה... אמרתי, אל תקריא לי פרמטרים מהדמות שלך, תגיד לי מה אתה רוצה. אני רוצה לזרוק רליג'ן. לא. סתם. אני רוצה להבין האם זה היה איזשהו טקס דתי, האם זה היה איזשהו פולחן, מה הוא היה אמור לעשות עם זה, כן. פה בחדר, או מה שראיתם בענן? מה שהם עשו, עם כל התפילה שלהם. פה בחדר. כן. גלגל רליג'ן זה בחיסרון. אוקיי. אני רוצה לזרוק בוטנים בזמן שהם זורקים ארקנה ורליג'ן. אני רוצה להבין אם... הייתי יכול לזרוק ממש טוב, אבל הקסם, זה כאילו סוג של קסם קבילה. זה נראה כמו טקס, באמת נראה כמו טקס דתי, מיוחד איך שהם עמלים, מיוחד הסימנים שהדתיים שהיו להם. אתם יכולים באמת לראות על כל גופה של בן אדם שהיה פה לפני שיצא ממנו, זאת אומרת, שנשאר ממה שיצא ממנו השד. יש את הסמל הזה של הכוכב השחור עם האוטליין הסגול של שער. הם בבירור היו כהנים, הם עשו פה איזשהו טקס. זה שפורשה אומרת משהו על קבילה, אז זה נראה חיגוני, זה נראה כאילו הם מנסים, כאילו הם עדיין צריכים לשמור על מה שהם עשו. זאת אומרת, הבנתי. ממה שפורשה סיפרה לכם, גלייסטר היה דרקון ברונזה, והם עשו לו משהו שהוא יהיה שאדו דרגון. אז נראה כמו תחזוקה של מה שהם עשו. או שיתור של זה. צבעו אותו בשחור. אולי זה בשביל שהמשטרה לא תמצא אותו. כן, הם העבירו אותו, הם העבירו אותו בתחנת צפייה של המכוניות, ואז כל הכוכבי וונטד ירדו להם. רגע, הצמרת צדדים זה תהליך ארוך ומסובך, שמעתי כי מדברים על זה מישהו, אבל לא הבנתי מילה. וכמה מהקוסמים של השדופל דיברו על דברים כאלה. כן, עדיף אולי לא להיכנס לדברים האלה.
כל מה שאנחנו יודעים זה שזה מרושע וצריך להשתיק את זה. זה לא בכך מרושע. למה אתה ככה, רגנר? בגלל שזה שחור? יש סיבה שקוראים זה שדו מג'יק, שדו מג'יק. לא. זה קשר צללים. זה בא מעולם הצללים. אתה רוצה לומר לי שבית ספר הקוסמים הגדול, דה שדו אקדמי בשדופל הוא מרושע? גרייט שדו אקדמי. נכון, זאת טוב, בסדר, גרייט שדו אקדמי. אני לא אומר שהוא מרושע, אני רק אומר שדברים שמגיעים ממקום טוב ומואר לא צריכים להתחבא בצללים. לא נכון. רגנר, אתה גזען. כן, אתה גזען, רגנר. וזהו. נגד יצורי צללים, נגד שלדים, סטנים... אוי, סליחה באמת שאני נגד סטנים! היצורים המרושעים שהגיעו מהפאקינג גיהנום! היצורים שהם איבל בהגדרה שלהם! אתה קורא לדסטיני איבל? אני אמרתי שהשטן, שהדבל שהיא משתמשת בו זה איבל, לא קראתי לה איבל. רגנר, יש את איטיבילוס שבא לי לחסל, אתה יכול טיפה ללמוד, לנסות עליי למצוא איך אפשר למשוך אותו אלינו? מה? את מי? איך מושכים שטן? איטיבילוס, שטן. תבקשי לעשות עסקה. למה שתרצי לעשות את זה? אני רוצה לחסל אותו כי הוא עשה לנו בעיות והעליב אותנו והוא גם ככה רע. האם אפשר לחסל שטן? אם אני יודע אם אפשר לחסל שטן במישור הזה? אם נערוב אותו מישור, אנחנו כבר אמרת מישהו, אם נשלח אותו מפה למישור אחר בכך שנחסל אותו, זה יכעיס אותו, ואז אחרי זה אפשר כשיהיה לנו זמן לקפוץ למישור שלא לחסל אותו. אז עדיף כבר להגיע ישר למישור שלא לחסל אותו, אין טעם סתם להכעיס אותו. מה טעם סתם להכעיס אותו? אבל הוא עכשיו נמצא במישור הזה, צריך לשלוח אותו לשם. נמצא במישור הזה? בלקסטאפ לא קבע אחריו? לא, הוא ברח מבלקסטאפ. נכון. צריך למשוך אותו. טוב, אנחנו צריכים לראות איך אנחנו עושים זה. את יודעת, יש לך את השם המלא שלו? איטיבילוס. איטיבילוס. כנראה זה לא השם. לא, אבל זה כנראה. כנראה זה אפילו לא שם איזה. ערן, האם אני יודע אם זה השם האמיתי שלו? בלי לחקור יותר לעומק, סביר להניח כמעט מעל עבר כל ספק שלו. אלון, אתה חושב? זה שאלת... בוא נראה. כאילו, אוקיי, אז אנחנו רואים שהם קובלים, הם מחזיקים אותם. כמה כאלה את מרגישה, דסטיני? כמה ביפים? יש לך עוד שניים. אחד מצביע לך דרום-מזרח. והשני דרום-דרום-מזרח, כמעט לגמרי דרום. אוקיי, אז... בוא נלך לאחד שלא מצביע לאברוס על הדרקון. כן, מה אני... של אברוס מצביע די לאותו כיוון של הדרום. כן, זה כזה, שואלים את דסטיני, מה את עוד קולטת כזה? ואז אברוס, זה אותו כיוון. מה המרחק? רגע, מה המרחק שהיא מרגישה? היא יכולה להעריך את המרחק? כי לא קריצ'ר יכול להעריך מרחק. בלי לסמן סרגל שאתם תראו. אני אסמן סרגל שאתם לא תראו. 500 פיט בערך? אוקיי. אוקיי, את רוצה שאני אשתדר לשם אם את יודעת את הריקום? זהו. כשאתה שואל אותה, רגע, גם locate object, צריכה, locate object גם וגם locate creature, נכון? נותנים לך מיקום, טווח. כן. אז כשאתה שואל את דסטיני, היא מקבלת תחושה של בערך 500 פיט, וכשאתה בודק מול עצמך, זה קצת יותר מזה. אוקיי. שיר, את אמרת שאת רוצה לשגר אותנו ישירות לשם? כן, לזה שאין שם את הדרקון, אם זה מספיק קרוב, כולם יכולים להיכנס לבור. זהו, אם אנחנו יודעים, זהו, אם אנחנו יודעים מיקום סביר... האמת שאני... ואם כבר שואלים מרחקים, אם כבר שואלים מרחקים, אז הפינג השני של דסטיני הוא הרבה יותר קרוב, הוא בערך 100 פיט. אז בואו נטפל בזה קודם. כן. ואז המשחק יהיה בעצם... לעבור את הדרקון ו...
כאילו זה יהיה משחק של לעבור את הדרקון ולהגיע ל... למקום. אני מסמן לכם רגע, אני מסמן לכם עצרו. ערן, מה אני רואה שם? כן. מה שאתה רואה שם... עיניך. עיניך הגמדיות. אני לא עברתי את הסוף, אני רק פתחתי את הדלת מ... כן, אבל אני רוצה שתראה יותר. יש... זה אלף מדבור ונאי. כן. זה עוד חדר, אתה לא רואה את קולות, אבל בחצי ממנו, יש במרכזו שולחן עץ, ועליו ערימה קטנה של אוצר. קצת כסף, קצת זהב, בעיקר כל מיני חפצי אמנות שונים, משהו אחד ספציפי שאתה לא, אתה לא יכול לראות, זה עדיין קצת מוסתר, מאוד מנצנץ לך חזרה, וגם כל מיני אבני חן. יש חמישה אנשי קאט עומדים סביבו וממלמלים תפילה. אני מדמיין או שאנשי קאט האלה הם איליטידס? הם לא איליטידס, הם לובשים מסכות, אם זה זכר לדמיין יותר טוב. אבל הם גם, הם לבושים בגלימות השחורות סגולות, ואפשר בקלות לזהות את הסמל של שער עליהם. אחד מהם נראה ש... לפחות אחד מהם נראה שהוא ראה אתכם, אבל הם עדיין עסוקים בשלהם. טוב, חבר'ה, יש לנו חברה. אוקיי, אז מה אתה רוצה לעשות? אוקיי, בוא ניכנס. עכשיו אין לי בעיה. מי סגר את הדלת הפרצוף? רגנר, בתור נפח, אתה מוצא שם משהו מעניין על השולחן? אחד מהם עוצר רגע. ממש נכנס לך מול הפרצוף, זאת אומרת, הראש שלך בערך באזור הבטן שלו, והוא אומר לכם בקומן, מה אתם עושים? זה טקס קדוש! מה אתם עושים פה? זה טקס קדוש! תסתלקו עכשיו מיד! איזה טקס? מצטערים להפריע, אבל הם התעלמו מאיתנו, ובדיוק סיפרתי להם ש... שר פנתה אליי. והיא הראתה לי איזושהי חרב שיש רק את הניצב שלה, והם לא עזרו לנו. אז החלטנו להזכיח את דעתם וכאלה. אז הוא מסתכל עלייך. ראית את החרב בלי הניצב? איפה ראית אותה? אני ראיתי אותה בחלום שלי. החרב בלי עליו. כן. וראיתי אותה בעננה הורודה שהחברים שלך זימנו, הגנו עליה. הוא לוקח עוד רגע צעד אחד, ישו מתעלם לשנייה מרגנר, מסתכל פה ורואה שתכלס כל הטקס כבר הלך כפות, וגם הספירה של וייבן, ואת הגופות שנשארו פה. לא יודעת שוייבן מחזיק טכנית לעשר דקות? לא, דקה. או. ספירה של גרדיאן של עשר דקות. כן. אתה צודק. הוא ככה מסתכל עלייך ועל החדר. זה לא היה חזון בתוך הענן, ואתם יכולים לשים לב שהוא קצת יותר נזהר עכשיו עם מה שהוא מתנהג, איך שהוא זז ומה הוא אומר. חזון זה לא היה אמיתי? גלגלי פרסוויז'ן. רגנר, אתה יכול לעמוד מול הדלת השנייה למטה בבקשה? שנייה, ערן, רק תן לי שנייה, כשהיא אומרת זה לא היה אמיתי, שהיא אומרת, גם לי יש לי הנוסף עם נשקים קדושים כדי לשלף את החרב להציג, לא זיקה בניצב, חזיקה בלב בניצב ככה, אתה רואה? אז כאילו אני גם מכירה את זה, זה דיוני מה שהיא אומרת. זה הלונג סורד המלאה? כן, כן, היא מחזיקה אותה ככה, אני עדיין אומרת, גם אני מכירה את זה, כמו שאתה רואה, זה גם חרב קדושה, זה פועל, זה מה שהיא אומרת הגיוני, היא מנסה לעזור לה, במילים רואות לת aid action. הוא מסתכל עליו וכזה, זה נראה שכן, הוא מכיר בזה שזה לא חרב רגילה, אבל הוא די מתעלם מכל זה. הוא מסתכל על דסטיני, כן, זה כנראה חיזיון, הם התעסקו בזיכרון, שנייה, השם המלא של היצור הזה. כן, הם התעסקו עם זיכרון של אומברק סקר. אז זה לא היה אמיתי, אני חושב. אני לא יודעת מה הם עשו, אבל אחרי שחיסלנו אותם, הצלחתי להחזיק את החרב הזאת לכמה שניות, עד שהתפוררה.
את לא היית אמורה להחזיק אותה בכלל, היא לא הייתה קיימת, היא לא שם, זה היה רק חיזיון, היה זיכרון. There is no spoon. There is no sword. אין חרב כזאת באמת? יש באמת, אבל היא הלכה לאיבוד. את יודעת איפה היא? לא, אני קיוויתי שהיא כאן. יש לי אפשר? תחושה, הייתה לי תחושה לשלוש נקודות שבהן החרב הזאת הייתה, ואחרי שזאת שכאן התפררה, אני עדיין יכולה להגיד. אפשר לזרוק אינסייט על מה שהוא אמר? שהיא עבדה? מה? על מה? על זה שהוא אמר שהחרב עבדה. מה? אם הוא משקר. אוקיי, גגע אם אתה רוצה. שור. אתה לא מקבל ממנו שום סימן שהוא מנסה להסתיר או להטות. אז אם אתם הולכים למצוא את החרב, אני יכול להצטרף? כן, אנחנו בדיוק מחפשים לצרף עוד מאמינים דתיים. איך ידעת? אל תקשיב, לא צריך עיניי לדת שלו. כן, תצטרף, זה טוב. נכון, דסטיני? איזה עניין יש לך בחרב? מה היא עושה? איך קוראים לך? איך קוראים לו? never ask that. לא, זה בסדר. קוראים לו יש לי כמה דברים מוכנים. בלונשנרי קוראים לו. מה זה השם הזה? בילבו בגינס. השם שלי הוא אלטימר. אלטימר? אלטימר. עם TH. אלא, עם TH. אלפימר. הבנו. קוראים לו אלפימר. הוא לא בדיסנצ'נטמנט. אני לא יודע איך לקרוא לו, קלטיסט. תקרא לו אלפי. קלטיסט. אלף עם הר. איך אתה מתאר אותו? אוי ובוי. אלף עם הר, יאללה. אלף עם הר. אז את שואלת, שאלת אותו מה הוא רוצה מהחרב הזאת? זה אחד העתקים ש... קדושים לנו ושהלכו לאיבוד, חיפשנו אותו שנים, אבל הוא נעלם. חשבנו שהוא איפשהו פה באזור, אבל לא מצאנו אותו. איפה ראיתם אותו בפעם האחרונה? הוא מצביע לכיוון איפה שהיה הענן באמצע החדר. כשזה קרה. אז למה הם לא הסכימו לדבר איתנו? היא פרדידית שנשלחה למצוא את החרב, למה לא לעזור לה? הם היו בטקס מאוד חשוב ואתם ניסיתם להפריע להם? הם לא ענו לשום שאלה? הם אפילו לא סימנו עם הידיים, חכו רגע? בזמן שהוא אומר את זה, פחות או מאחורי הכתף שלו, אנחנו עושים מין קאטים כאלו, מי הוא מדבר, לדסני מדברת, לשיר מדברת, ואז אנחנו עושים... קאט שוב מסתכלים עליו, ואז מסלם מסע זה טיפה ימינה, ואנחנו רואים את עדיין הארבעה מאחוריו רוכנים מעל השולחן, מעל כל האוצרות האלה, ממלמלים עליהם דברים בזמן שהנרות מסביב מבעבעים. באמצע הטקס לא עוצרים, אתם ממשיכים עם התפילה? מה אתם עושים? אנחנו מקדשים את החפצים האלה לכבוד האלה שלנו. מי האלה שלכם? הוא מסתכל למטה. שער הזה. זהו, הוא מסתכל למטה. הגלימות שלו, הסמל שלו, אין שום סיכוי שיכול להסתיר את זה. אנחנו עובדים את שער. האלה שנחוותה. אז אני לא יודע אם סיפרת לנו את זה ולא שמתי לב, אבל סיפרת לנו בדיוק מזאת האלה הזאת? זה האנטי של מיסטרה. זו, אני לא יודע אם סיפרתי לכם בדיוק, אבל... זה אמרת שדסטיני כשראתה את הפסיל. כן, זהו. לפחות דסטיני יודעת שהיא סוג של... היא אלה של כל מיני דברים, היא אלה של צללים, היא אלה של אנשים שחיים בצללים, אבל הדבר שהכי מזוהה איתו היא סוג של האנטי-מיסטרה, שלאיזושהי תקופה מסוימת בעבר
ניסו להיפטר ממיסטרה ולשים את שר במקומה, וזה החזיק לתקופה מסוימת עד שמיסטרה חזרה. זה נשמע כאילו העלה של האנטי מג'יק פילד. היא הייתה סאבסטוט גודס. היא סוג של אלה של שדו מג'יק. אני יכולה לשאול אותם על מה הם עושים עם הדרקון? קצת מידע על הדרקון אנחנו רוצים? כן, מה העניין באמת? קוראים לה בחורה שהצטרפה אלינו? פורשה, פורשה, בבקשה לא להתלהב, לא לדבר. אנחנו שולטים במצב. אז אלפימר, מה כל העניין עם הדרקון הזה והסיפורים שהוא עכשיו צללים והוא לא היה צללים, מה קרה? הוא רק סקר, הוא סמל מאוד חשוב. קידשת אותו לילה שלנו. לא הדרקון הזה, הדרקון החדש. כן, זה שעכשיו, זה אותו דרקון כמו שיש פה עכשיו? הוא מסתכל לכם מבולבל, כאילו לא עוקב. הם בסקר בזיכרון, זה אותו דרקון כמו שכאן? כן. אוקיי. אז מה? אתה פגשת את הדרקון הזה? לא, אני הגעתי אחרי. הבנתי שהם עשו את זה לפני... החדש. איזה חדש? זה אותו דרקון. בקאט. הוא חדש, כן. מתי הצטרפת? לפני כמה חודשים? אולי שנה? דסטיני, אולי תקחי אותו בתור אפרנטיס. ככה הוא גם יכול להגיע לחרב. כן, מתי הדרקון נעלם? סורי. מתי הדרקון נעלם? אני אשתגע רגע מההצעה של שיר. זה בטח, כן, לקחת... מאמין, אפשר. כאילו, שיר אומרת לך, והקשר נתה לי, נו, את יכולה להפוך אותו לשימושי, ואולי להמיר אותו לצד שלך? אני אומרת חזרה בקשר טלפתי, בוא נשתמש בעזרה שלהם עכשיו ואחר כך, או שננקה את המקום או שננתק איתם קשר. אוקיי, טוב. אז את רוצה אותו בתור אפרנטיס ואז שהוא גם יוכל להגיע לחרב? אוקיי. כן, אז בתגובה לזה, פורשה תגיד, אנחנו באמת מתכוונים, גם אם תשתמש בקשר טלפתי, אנחנו מתכוונים לקחת אחד מהם איתנו, אלה אנשים שקבלו אותו. זה אומר שהם הכי קרובים למידע של הדברים שצריך לעשות, זה כלי. היא עדיין ככה עם החרב על הכתף שלה, עדיין מוכנה וכזה מזיזה אותה קצת באי נוחות. אני לא אוהב את הרעיון הזה. בסדר, כשהגיע הזמן לחתוך אנחנו נגיד לך. אני גם לא מת על הרעיון הזה, אם זה שווה משהו. אוקיי, אבל בואו נדבר איתם על כוחות, אנשים, יש להם מרפד? תשאלו אם יש להם מרפד. כן, תגידו, באמת, מה מצב ההרפדים פה? שמעתי שיש פה איזה קבוצה. יש פה איזה אלדר ומפייר, אחד צעיר, מה? אני ראיתי רק אחד או שניים, אני חושב. הם לא נראו כל כך גדולים או זקנים. אני לא טועה, גם הרפדים מפסיקים להזדקן כשהם הרפדים, אני לא טועה. כן, אבל זה היה כאילו מה, זה היה הגרסה החלשה שלהם שהם ספון, הם היו חז יותר כאילו... לא יודע. יש להם בוס, יש בוס הרפדים? אתה יודע, שמעת על, או, הבוס שלנו, יצחק הנורא. לא יודע. אנחנו בדרך כלל לא מגיעים לאזור הזה, הם באים אלינו לפעמים. אתה לא שמעת על אף אחד, לא על שימשון חסר הלכי, לא... מי זה שימשון חסר הלכי? לא מרקוס של אדם, לא שמעת על אף ארפד מפורסם כזה שאולי... אתה רואה שהוא כמו ילד בן 8 כזה, מתחיל להתחרד כזה, מספר לו סיפורי אימה. מי זה מרקוס חסר של אדם? לא משנה, מה זה הטקסים האלה בדיוק שאתם עושים כאן? אנחנו מקדשים את הדרקון ואת המורשת שלו. זה נשמע כשהם מלמלו בחדר השני שיביאו חשיכה על כל המבוך הזה וכל מיני דברים סתנים. כן, זה תפילה לעוצמתה והוקחתה של שער. שאומר שצריך להביא חושך ו... אני אגיד לכם את האמת, זה נראה כאילו אתם מזמנים שם השד. זה מטאפורי. חושך מטאפורי. כן. איך זה עובד בדיוק?
זה השליטה של שער, כשהיא מגיעה ומכסה את הכל, יש צל. רגנר, אתה ראית אותי מטילה אלפי קסמי צללים, לא שמת לב לזה? אני שמתי לב לזה, אני פשוט ניסיתי להבין מה בדיוק הם מנסים לעשות, אם הם באמת מנסים להשליך כאן את כל המקום, לזמן שדים, או... אני לא יודע מה הם ניסו לעשות שם. מתי לגמדים יש בעיה עם חושך? כן, אתם בסדר עם חושך, אתם חיים בתוכר! אין לי בעיה עם החושך כשלעצמו, יש לי בעיה עם החושך שמשתמשים בו יצורי זדון כדי להסתיר את המניעים שלהם. יש סיבה למה קוראים לזה כוחות האור מול כוחות החושך, אברוס. אני לא ראיתי איך ישבתי שאני צריך ללמד אותך את זה. אני לא מכיר את זה. אצלנו זה הפוך. זה כוחות צלסטיה נגד הביס, נגד ה... איך קוראים לאחרים המשוגעים? שכח. בואו אני אשאל אתכם, בואו אני אשאל אתכם רגע שאלת טעם. וגם, אני לא יודע אם... אני חושב שאתה עושה מה שאלה אמרה, אני לא יודע אם התכוונתה להגיד את זה, אבל... דסטיני היא divinely powered, והיא משתמשת בשאדו בלייד. אוקיי, אני כן אבל עמוד על השולחן. אוקיי, יש סיבה למה היצורים האפלים והנוראים רגישים לאור. ברגע שאתה קופץ על השולחן, אז כולם ככה קצת נרתעים אחורה, ואז הם מנסים מהר מאוד להוריד אותך משם, לגרור אותך משם. אני בועט להם את הרגליים כזה, רגע אחד. גלגל אתלטיקס. שור. למה הגמד חייב להשתמש את הלב? כן, הם מנסים ככה לתפוס לך בידיים וברגליים ואתה כזה איך הוא ממני ואתה ככה בועט בהם. שנייה אחת, אני באמצע הרצאה. אוקיי, אז יש סיבה שהיצורים החשוכים רגישים לאור, וזה הסיבה היא שאור בדרך כלל, שימו לב שאני אומר בדרך כלל, אבל לרוב מייצג את הטוב, מייצג את הבריאה, בעוד החושך מייצג את הרוע. האור מעניק לך השראה. הם מסתכלים אחד על השני, הם מסתכלים אחד לשני, ואז מחליפים מבטים, מסתכלים על זה שאני מדבר איתכם, ובאמת, הם מסתכלים עליך כמו הילד המציק שהורס לכולם את הכיף, אבל הם לא מסוגלים לעצור אותו. רק מסתכלים לבדי שאתה לא דורך לשום דבר חשוב. הילד לבוש שריון פלייט, ומנפנם פה פטיש הענקי שלו על כולם. אז כן, אז אלטימר אומר לכם, אתם יכולים להגיד לחבר שלכם שלא יפריע באמצע הטקס? זה מאוד חשוב לא להפריע. רגנר, בבקשה תרד מהשולחן. רגנר, אתה צריך להגיד. מה שאמרת גם יש משהו אחר, תחשוב, יש לך את היצורים גם של הקרח ושל האש, שלרוב האש חלשים למים והקרח חלשים לאש. מה הקשר עכשיו האש והמים, שירה? זה בדיוק חושך ואור. למה אתם אומרים את זה? רגנר. תנו רגע לאלה לדבר כשהיא רוצה לדבר. אמרתי לה לא לעודד אותו. אוקיי, בסדר. רגנר, אצלנו בשדופל זה כוחות האופל הטובים, החבר'ה של המלכת האורבים, מול כוחות האור. אוקיי? שהם הרעים. מי הם כוחות האור? כוחות האור זה הנקרומנצרים, זה, ככה אנחנו קוראים להם. אתם קוראים... אוקיי, אתם בשדופל הכל מבולגן אצלכם. אני גם מזכיר לרגנר, שקודם שנכנסתם לאזור שמצאתם בו את פורשה, ובאיזושהי נקודה עברתם איזשהו סף והכל איבד צבע, ואז שיר ואברוס כזה, זה מרגיש כמו בבית. אבל אתה, זה הרגיש כמו סמיכה כבדה של אופרת נפלה עליך. הכל נהיה הרבה יותר קשה, ממורמר ומעיק. כן, בכל מקרה, אני יודע שאתם גדלתם בשדופל שהכל שם הפוך, אז אני לא מאשים אתכם על הבורות שלכם, אני רק מנסה להעיר את עיניכם, תרתי משמע. אתה קובע לי בורות. רגע, אף פעם קמת בלייט דימון? לא, שיר, אני מעולם לא נלחמתי בלייט דימון. מלטל נוט, לייט דימון. היי, אדם, לא לגנוב לי, זה שלי. כל מה ששחר פולט, אני שם במערכה שלי. זה אני אמרתי, יואל. זה למה המערכת של לייט דימון? לייט דימון? זה מותר. לייט דימון. בכל מקרה... בכל מקרה, כמו שאמרתי, אתם גדלתם בשדופל, אז אני אבטר לכם על זה, אבל תבינו שאתם עכשיו בעולם הגשמי, ואתם מבקשים
לאשר את ההשתייכות שלכם לעולם הזה, ולא על פי המקום המוזר שממנו הגעתם. תודה. ואני יורד מהשולחן. אז ברגע שאתה יורד מהשולחן, אז הם כזה מנסים לבדוק שהכל עדיין מסודר, וששום דבר חשוב לא נרמס. רגע, יש משהו שווה לגנוב מהשולחן שלהם? ואז אלטימר כזה פשוט מניח יד בתקווה שהוא, זה לא משהו ששיר תחשוב כאיום, מניח לה לצד של השריון. אולי אני אקח את השיחה הזאת לחדר אחר? אוקיי. טוב, בכל מקרה בואו נתקדם מכאן, כן. אז אתה רוצה להוביל אותנו לחדרים האחרים שבו עושים את כעסים דומים ונוכל אולי להצליח להוציא את החרב מהזיכרון? אז את רואה אותו כזה מסתכל על שלטות אחרות. אולי שאני לא אקח אתכם לפה שהטקסים אחרים נעשים, ואז הוא פשוט מתחיל ללכת לכאן. שיר, אני חושב שאת צריכה להציע לו לקחת אותנו לטקסים האחרים. ופה שמסתכלת עליו במבט של, אני כל כך רוצה להוריד לו את הראש, אבל... אבל אתה בטוח שאתה לא, באמת לא רוצה לקחת אותנו לשם? זה אותו דבר עם suggestion subtle, עם האפקט הנחמד של האייטם. רגע, מה הסג'סטיין? אני חושבת שממש כדאי שתיקח אותנו לטקסים האחרים, כאילו, זה יהיה מאוד יעיל כדי למצוא את החרב. לטקס הקרוב, קח אותנו לטקס הקרוב. זה היה רגיל. אני עכשיו אגלגל עוד D20 לראות אם זה יותר או פחות. הוא נכשל. אז הוא מסתכל על השיר. כן. אני יכול לראות, אני מניח שזה לא יותר מדי להזיק אם אנחנו נראה את הטקסים האחרים, ואז פשוט ככה מנפנף ביד שלו לכיוון שאר החברים. תמשיכו בלעדיי, אני אדאג לזה. הוא ניגש לפה, מתוך הגלימות שלו, שולף צרור המפתחות, כזה עובר כמה, ואז פותח את הדלת, ויוצא החוצה. שיר אומר את הקשר הטלפני, את רואה פורשיה? איך הוא פתאום לוקח אותנו לאיפה שאנחנו צריכים להגיע? ואז הוא הולך לכאן, ואני גם, אני יכול להראות משהו רק לשחקן אחד, אני לא בטוח. אבל דסטיני, כל עד שאתם מתקרבים למטרה השנייה שלה, אני מניח שפורשה וסיים איתכם, פשוט נעשה אותם אחר כך. הוא הולך לדלת הזאת, תוך כדי שהוא עושה את זה, נעשה רגע פוז, אתם רואים שבחדר הזה שגם מואר באור יקרות סגול מכל הלפידים שיש פה, יש עוד כמה קולטיסטס שעומדים סביב למה שנראה כמו עוד אחד, עוד בן אדם ששוכב על הרצפה באזור חלציים בלבד, כולו כזה פרוס ומוכן לכל מה שעלול להגיע. אני יודע שיש לי פה את הכל. כן, כן. ומסביבו שורצים כמה עשרות עכברושים, ונראה שהוא פשוט, הוא לא מגיב לזה, הוא פשוט נשאר שם, ולאט לאט העכברושים מתחילים לטפס עליו ולרמוס אותו ולעלות אחד על השני, והוא לא זז, והוא לא אומר כלום, ובינתיים אלטימר לידכם, פשוט ככה, הוא רואה שאתם ככה עוצרים לבהות לשנייה, וכזה, תתענו מזה, זה סטנדרטי, והוא ניגש לדלת הזאת, מה אתם עושים? אנחנו רוצים להגיע לאזור של טקסים, אני מניח. איך אגב, רגנר, שתדע לך, הרבה פעמים גם אנחנו קוראים לסטנים כוחות האור, כי הם משתמשים באש ועם לפידים. כבר אמרתי לך שהמחשבה שלך מעוותת מהמקום שמנו הגעת. תנסה לחשוב על המונחים של המקום הזה, בבקשה. זה מאוד אמריקאי מצדך, אז כשהגעת לאמריקה, אז תתנאה כמו אמריקאי. הוא פותח את הדלת ונכנס פנימה. יונתן, כן זה סנימור. כשאתם באים אחריו, not so fast, קצת יותר לפני זה, לפני זה, לפני זה, לפני זה, אוקיי. כן, שם זה טוב. אז אתם מגיעים לפה, הוא נכנס לתוך הדלת, והוא עושה את זה בנונשלנטיות, כאילו הכל בסדר בעולם, והכל מתנהג כשגרתו, ובתוך החדר הזה גם, יש פה כמה לפידים שבוערים, יש שולחן, פשוט אחד בחדר העצום הזה ושני ערפדים מסביב למה שנראה כמו בן אדם שכבר פג תוקפו כבן אדם, ואחד מהם פשוט מחזיק את היד שלו כזה
והשני עושה די אותו הדבר לירך הפנימית השנייה, וכשהדלת נפתחת זה עם היד פשוט מסתובב לכיוונכם ודי עושה האלטימר אומר זה בסדר, הם איתי, והרפד מחזיר לו לא נהוג להפריע לטקס הזה. אתה מוסיף לו? לא אמרת שאין כאן הרבה הרפדים? ובכלל מצביע עליהם שניים זה הרבה? אמרת שאתה לא נתקל בהם בכלל. הוא אמר שנתקל בשניים. אמרתי שמדי פעם מגיעים לפה. אוקיי, אני תוקף אותם. לפני שאתה עושה את זה, זה מסתובב. לא, אני אומר להם במחשבה. זהו, לפני שאתה מסתובב, בינתיים הרפד הזה פונה לאלטימר ואומר לו תסתלקו מפה עכשיו ומיד, אלא אם כן אתם רוצים להיות הבאים על השולחן הזה. אלטימר, אל תביא להם לאיים עליך ולתקוף אותך, אנחנו נחסר אותם אם יתקפו אותך. אוקיי, אז הוא בא להם כזה כולו כאילו הולך לקנות גלידה. זה בסדר, לא עשו פה כלום. רן המשחק על פאוסט. כן, הוא זז לכיוונם ואומר זה בסדר, הכל בסדר, הם איתי, והם אמרו שלראות הטקסים יעזור למצוא את החרב, ואז הרפד הזה פשוט אומר אמרתי לך, קופץ עליו. איפה זה שלך? אני מניח שמה שאמרתי רן זה שיר מוכנה לתקוף אותה אם הם מתקרבים אליו בצורה מאיימת, כאילו. הוא התקרב אליהם, ואז בלי התראה היא קופצת עליו, תופסת אותו, ושתה ממנו את כל מה שיש לו. אז באמת, היא במכה אחת פשוט תופסת אותו, היא די, כשמסובבת אותו אליה, די שוברת אותו מפרקת כזה. עכשיו תורם. טוב. אני מניח שזה אינישיטיב? כן. טוב, שנייה, ספונסר, רגע של קרב. אני תוהב להתחיל את זה עכשיו או לעשות את זה פעם הבאה. אנחנו נסיים את זה. אני חושב שאפשר עכשיו, עד מתי אתה רוצה לסיים? ב-10 וחצי? בסביבות 10 התכוונתי וחוץ מזה שאני ממש חייב לשירותים. תלך לשירותים, תלך לשירותים, תחזור, נסיים את זה מהר כנראה. לך לשירותים, כולנו נחכה. אני בעיקרון אוהב... קסם 1 רבי 5 זה מספיק טוב כדי לכל הכמות אויבים הזה. אני אוהב סרטים משנות ה-80 עם ג'ורג' קלוני, אז אני חושב שזה צריך להיות יותר כמו... אתם אולי מתחת לאדמה הרבה זמן, אבל אתם יודעים מה הזמן האמיתי של הרפדים? From dusk till dawn. אוקיי. אני לא הייתי מבזבז על שני ספונס את הדון. אני אניח שסם עומד איפשהו ליד רגנר? איפשהו ליד רגנר? האמת שאני קיוויתי להיות יותר קרוב אליו, אבל אני צריך להפוז, אז לא יכולתי לזוז. ופורשה תלך אחריכם קרוב. אני רוצה אותם וגם אותם ואת שני אלה. טוב, אז אנחנו... אוקיי, אז אני לא... כאילו, אני אגיד לך מה, זה לא רק על שתיהם, זה גם על החבר'ה למעלה. כי דון, אתה יכול להזיז. לא, אם אנחנו נכנסים וסוגרים את הדלת, אז זה לא החבר'ה למעלה. כן, אבל גם אם אנחנו כבר מחמדים, אז בוא נשמיד גם את החבר'ה למעלה, לא? חבורת קולטיסט שהורגים איש בסקן בדרך ויכולים להפריע לנו. הם הורגים קולטיסט אחר, אבל סבבה. אז אפשר לשלוח ממש את שיר ודסטיני או משהו למטה ואת השאר לאנשים למעלה. שיר גלגלה. דסטיני? כולם איתנו? כן. שכחתי את החבר'ה האלו. סמי האחרון כרגיל? לא, הוא לא! וואו! נייס. לא רואה את האחרים. האמת, אני גם המשחק הזה מגלגל... כן, היתרון עוזר לך, אבל זה עדיין גלגולים גבוהים. רגע, למה יש לי יתרון?
השילד עם העין. סנטנול שילד. אוקיי. ביגין. Battle has begun. Battle has begun. שומעים את זה שזרק אני. אני חושב שהרבה הגדרות פליירס שאולי לא מכוונות אצלכם כמו שצריך. אתה מדבר על האתר, אני שמתי אותו על מיוט. אני רואה שכאילו הקולטיסים עדיין הם חלק מהקרב, אז כאילו... כן, אתם רואים ש... הם חוזרים. ברגע שאקשן התחיל, אז הם שמו לב אליכם. כן, אני רוצה גם... שאלה אם שמו לב שאנחנו בעיה או שמו לב שהרפדים עשו משהו... אני רוצה גם אותו בפנים. אתה מבין? בגלל זה אמרתי כאילו על שתי הקבוצות זה כאילו יש לי סביר, אבל... בסדר, אפשר לפרק את הכוחות שלנו, שניים למטה, דסטיני ושיר למטה יספיקו לחסל את הארבליות. אוקיי, אז אנחנו נחסל את החבר'ה למעלה. שור! מה חסר? שדו בלייד. יש מלא אור, את תופעה שאת רוצה שדו בלייד? כאילו זה רק של השדו. יש לך את הרפיר יעבוד, כאילו הרפיר יעבוד וצמייט דרס את זה, זהו. כן, אני גם רואה שאתה די משתמשת בפלוס אחד במקום פלוס שתיים. כן, וזה יפעל גם נפלא עם ה-Blame Free the Glen, Grimmed Flame Blood. הייתי אמורה להשתמש ברפיר פלוס 2. כן, צריך להחליק את זה פלוס 2. פלוס 2. תבחקי אותו, תשים פלוס 2. עבור, מה שקורה, הביא לדסטיני את הרפיר שלו. כן, אוקיי, שנייה, רייפייר פלוס 2. אחד מהשניים. במקום רייפייר פלוס 1. Equipped. Cool. Okay. חבר הזה. אני לא רואה את זה. אני לא רואה גלגול. תרגלי את המקרה של הרפיר ואז... ראית מה השם של הצוורם אוף רט? כן. ורי ברמוד. זה רמז. רמז. מישהו מנסה לרמוז לי משהו. היקום. האמת אני חושב עובדה שמלודי יתלק זה מאוד מאוד בטוח בשבילה באזור של הרפדים. כן. אירן, למה אתה לא מגלגלה? מה? מה אני אומרת? לא מגלגלה. כן. אתה מתקפה. מה את מנסה לגלגל? את הרפדים כמו שתיים. לא יודע. אני הצלחתי. זה לא. סבבה, וגרין פלם בלייד, אז יש את הנזק לבחור עצמו ואת הנזק לזה שלנו. גולגל בי. אני חושב שאני לא יכול לגלגל את זה בכלל, אולי אני נסי לסגור, לפתוח מחדש? או לרענן את החלון? אני חושב שאמרנו זה יהיה מהיר. המחשב שלי ויתר להם. אני תשכחו להכין את התורות שלכם מראש, חברים. עמוד מסומן. עמוד לא עולה. The first coaching array. לא, זה פשוט, זה לא היה מסומן. אני סורסר, אין לי מה להכין לחשים. נסי פשוט ללחוץ על הרייפייר מהדף מוד וזהו. זה מה שעשיתי.
עכשיו עדפנו אותה. עמוד לא עולה לבחר. אוקיי, אני אנסה להתחיל את התוכנה, גם לי יש כמה בעיות. Let's reload this thing. זמן הטעינה. יהיה בסדר. תגיד לנו מתי זה עלה מחדש כדי שנתפץ F5. או שאתה לא מוציא אותנו, אתה טוען את הקליינט מחדש או את הסרבר מחדש? את הסרבר מחדש. לא, סליחה, לא, לא קיביתי דולם, עשיתי רילוד אפליקיישן. שלי חזר. אוקיי, אז... יופ. אני לא צריך לצאת ולהיכנס. אוקיי, מה שהיית צריך חזר. נעלה? מצליח לגלגל לך? לא. ניתן מחדש, את עושה לגלגל מהדף, זה לא... טוב, אז ערן. כן. תן לה את הגרין פליים בלייד, עשה טוב. נהיה. ככה זה פועל. ואחרי זה אפשר לטפל ולתקן את זה. הרי המפגש. אוקיי. ביום. אני מתחיל להסכים עם יואל בנוגע לבעיות הטכניות בפאונדרי. Green Flame Blade, Green Flame Blade, זה הפאקט מג'יק, הנה. ככה, אתה מסכים איתי במשהו? ראית מה זה? איך אתה מעז להסכים איתי? ממש. תפו אליך, שחר. זה כמו לעשות עסקה עם השטן, כמו שאבריל עשתה. רגע, ה-12... אופס. ה-12 זה לראשון, לשני זה 12 פלוס פרופיל של טהרן. 12 זה לראשון? 12 פלוס פלוס קאסטינג אביליטי, לא פרופישנסי לשני. כן, זה לא אמור להיות מוגדר בתור AOE, זו הבעיה. כן, זהו, זה קצת דפוק. אז זה 17. כן, זהו. סליחה, שכחנו בכלל את הנזק מה... מהפגיעה, 18 לגמרי עובר את ה-IC של זה. Did you smite him? אלה, יש לך פעם מתקפה, לא? Did you smite him? I smite him. Smite then. She would to smite smite. זה נקס תודה. I like to smite it, smite it. 2, אז זה יוצא... 3-8. 4-8. 4-8. 6-8. 4 זה אנדד. 8-8. סבבה, ככה. כל פעם שמישהו מתווכח איתה אני מעלה בעוד 8-8. אוקיי, תגלגל את זה ותוסיף את הנזק הזה. אני אוותר. ככה תיזהר, לא להביא לי על רעיונות. אבל זה רדיאנט. נכון? זה הגלגול, אני אומר. אוקיי. אבל זה רדיאנט, כמו שערן אמר. כן, אבל... לזה ספציפית אין בעיה עם רדיאנט, לפחות לא מבחינת הנזק. פשוט הם לא יכולים להתרפות. כן, זה למה רוצים לעשות להם רדיאנט. אוקיי, first group of cultists. The helpless one. כן, נראה לי הקבוצה הראשונה פשוט תתנפל על אף אחד כי אין להם מספיק תנועה. אז בזמן שהם רצים קדימה, אתם רואים את איזשהו ראש מנסה לבצפץ ממתחת לכל האח בראשים, וכזה הוא... עד עכשיו היה יחסית שקט חוץ מכל המצמוצים של האח בראשים והתנועות הרגליים שלהם, ואז הוא כזה מרים את הראש, מה קורה? ואז כל האח בראשים קופצים עליו ואתם שומעים הרבה יותר שריטות וריטושים וכזה די. והחברה האלה, תזכיר לי מה הם עושים. כנראה שבניתי אותם מזמן, כי הם לא עושים התקפת מיניונים ממש מעניינת. אמרת שהם מחוץ לטווח, גם ככה. כן, לא, פשוט בדרך כלל למיניונס יש גם איזשהו התקפת מיניונס ויש גם איזשהו אפקט למי שמתחיל לידם. רגע.
הם מיניונים אפלי. שואו. אוקיי, אז ככה. נתקדם כאן. לא, אמת, אמת יש לי, אמת אני אלך לכאן ואני אעשה את מה שאני עושה הכי טוב. או, עכשיו זה שימוש נכון. תן צעד ימינה ותתפוס את כולם. הלו, זה גם טוב, לא? כן, אפשר גם מכאן. שכחתי שאתה יכול לשים את זה על הצד. אוקיי. הם כולם יגלגלו הצלה. ומי שנכשל מת. רגע, מה הנזק של זה? רדיאנט, 3d6. כן, 3d6. אה לא, סליחה, ואם מישהו מצליח אז הוא לא חוטף נזק. אז כולם רק אחד הצליח. כולם חוץ ממיופיק. איפה מיופיק? למה, אני אשמור את זה שפשוט זה היוזמה שלו. אז זה וזה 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 מתנדפים להם. ואיזה יופי שרגנר גידה שמלודי לא תיפגע כי מלודי 20 פיט באוויר. ברור, היה לו מאוד אכפת מזה. שור, ואני אטיל את ה-spiritual weapon ברמה 2, כי לא צריך להשתגע. בואו לא נשתגע פה עם ה-spiritual weapon. כן, בואו לא נשתגע. רמה 6 זה לדרקון. רגע שנייה, זה עושה לי קצת בעיות. למה אני לא רואה את זה? רגע. מסתר. על הטכניות. כן, אז ה-lovable cult thingy? Dead. כן. זה שהיה במחז? כן. עכברים אכלו. מוזר, אני לא רואה פתאום את הספירט. אוקיי, הנה הוא. מה? איפה שמת אותו? שמה. What? אין שם מעבר לקשת, הוא שם אותו. כן. אוקיי. הנה, אתה כאילו מרביץ ל... אוקיי. אתה מרביץ לקולטיסט, how dare you, how dare... קריטי. קריטי עוד טבעי. זהו, קריטי מלא, אז כזה... זה... פומפ, וורד אוף רדיאנס. זה כזה... כן? יש כאן אחד שנותר. והוא כזה... ואז... כן, וכשהפטיש... עולה, אז הוא כאילו קצת ממנו נדבק לפטיש עד שהוא נשאר חזרה לרצפה מרוח. אני רואה את הפטיש מתנער כזה. כן. זה כאילו, זה לא מצליח להידבק לפטיש, זה פשוט כאילו ככה, אז זה פשוט יוצא ממנו. יש עצמו את האור. זה עדיין יותר מצחיק אותי לדמיין, זה קצת נדבק, ואז אתה רואים את הפטיש מנסה להתנער כזה. יפ, אבל יש כאן עכשיו כתם מאוד מכוער על הרצפה. יפ. זה היה טוב. מובמנט. If you want a movement, you don't have to movement. שוב, נתקדם לכאן, זהו. רק נעמוד מול החבר, מלפני החברים שלי. This swarm, swarms. The swarm, yes. הם די ממלאים את כל החלל שלכם, זה התנועה שלהם והאקשן. עשיתי אותם מניאקים במיוחד, נכון? כן, אני חושב שכן. בוא נעשה את זה. הפעמתי להם אקסטרה מניאקיות בתכונות שלהם, נכון? כן, בוא נעשה אותם קצת עוד אקסטרה מניאקים, just in case. יש אפקט מסוים על מי שבשטח? לא, פשוט אתם מוצפים בחברושים. ואני רק מוודא שהם לכן מניאקים, וזהו. סאם? מרדר דרט? Murder rats. The question is, how badly do we murder rats? Very badly.
זהו, הפייר שלו לא נורא אפקטיבי לדברים האלה, למרות שהוא כן יכול. אז בואו נעשה את זה ככה, כן, אמרנו יש לו ריץ' של 10 פיט. נכון, כדי שהוא חושב את הדברים הרוגים. אמרת, ריץ' של 10 פיט, אתה מחליט. אז הוא עושה אחד כזה, ואחד כזה, ונראה שזה, פחות הוא מוריד לך בראש אחד וחצי עם הנמקה הזאת, אבל אז הוא מוריד את החרב, מכוון את היד שלו, ופום! וואו! ברן רץ. ברנבל. באמת ברנבל. טוב. לא, לא לסגור את הדלת, להזיז את שיר. למה זה לא בוער לי את שיר? אהלן חברים, אתה כבר פוטנטי. כן. כן, כן. כן, טוב, נו, שיר... שיר... אלם ינסה לסרף את הטוקן של שיר. שיר תטיל לחש נחמד על הבחור צ'יקפו. לבל 5, כאילו מצפון מפחדים. קוויקן כמובן. זו המתקפה הראשונה. שתיים. שלוש. אין ארור. ארבע. ארבע? באיזה דרגה זה? חמש. אוו. חמש. בואנה, אני יכול בבקשה... תודה. To critically hit? Yes, you may. ו... How does the fire machine gun look like? שוב, שולפת את החרב שלה. ומניפה אותה בענפה אחת מהירה, ופשוט מלא כדוריות אש קטנות נוצרות בשבל. זה כמו כל היצורים האלה מ-Returnal וכל הדברים האלה, זה כזה שולף את החרב, וכזה שינק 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 שינק, ואז... היא תבחר לעשות טארגט לקונסייב של הערפדית. כן, הערפדית פועל, הערפדים פועלים עוד מעט. עם ה... כן. וטוב, יאללה, נעשה סאטל אנדריץ' פלאס, פעמיים עליה ופעם אחת על הערפדית האחרת. It's your turn, man. One. יופי, וכמו שאמרתי, הפעם השלישית עליה, והקונסייב שלה עכשיו הוא בחיסרון, כי זה למה עשיתי סאטל. אוקיי. אז אני עובד את הלחשים, ונלחץ על אנטרן. נלחץ על אנטרן, אמרתי. תודה. היא מדלגת על השולחן ומתנפלת על שיר. והיא תנסה את ה... רגע, היא לא חטפה... היא לא חטפה רדיאנט. זהו, אז היא כן תעשה את זה. פייר, אבל אם זה רלוונטי. היא חטפה פייר. לא, היא לא. כן, מגרין פליים בלייד. או, רייט. דסטיני. לא נחשב. אוקיי. ברגע שהיא מנטרת על השולחן, רגנר מרים שלט 4. ורגע, היא קופצת על שיר, בוא נראה כמה זה יצליח. One claw. אוף. Claw. אוף. Claw. לא משנה את זה. הוא מחזיק אותו בממד הפרטי שלו בינתיים. של חינם קלו. פורשה פשוט תנסה לשסף עכברושים לימין ועל שמאל. פילח בראש. ואתם רואים את הכזה אבל היא... זה סוורם, קשה לפגוע בסוורם. החבר'ה האלו יגיעו לכאן ויסתדרו מולכם ברביעייה. לא נראה אם יסתדרו מספיק כדי שמספיק מרצח, לא נראה אם שבדים ישתגרו והרגו את אלפים. ושולפים סכינים ומסתערים על זה. אוקיי.
לא, לא את אלפים אר. כן, הם הרגו את אלפים אר, לא את אלפים גבעה. לא! מאוד חשוב לרגנר בתור גמד שאת האלפים האר חיסנו. ברור, יש לו הר, אפשר לבנות מתחתיו בית. מתחתיו, אוקיי. כן. מתחתיו, תחור. מתחתיו, מאחוריו, מלבדיו, מצדדיו. הוא עומד. לפחות תעבור סכין תנדר סטרייק. אלון, אתה די על מיוט אם לא שמת לב? צריך להכין רפיר פלוס אחד ועם הנזק של הטנדר. זה רפיר פלוס אחד. לא רואה שגל. אני גם לא רואה זה. סרח חוצף 5, זה פעל... אולי נעשה לזה un-equipped ו-equipped מחדש. נעשה את זה. קח לי איזה חצי דקה לאן. אני אנסה לעשות הניקוד וריקוד, אולי זה יעזור. פשוט תקפת רפיר ותוסיף שתי די שמונה. ותוסיף שתי די שמונה? טנדר. טנדר. בומינג בלייד. בומינג בלייד, כן. You want to boom the booming. I want to boom the booming. הוא רוצה להדיע לכולם, יש פה קרב. אוקיי, אז 28 פוגע. תוסיף על זה... זה בום בום. כנראה יהרוג שניים. אז... זה... יחטוף את זה. ואז... את הדמג' הרגיל אני מניח. אני יודע שאין טמפלייט יהיה מניאק. צריך לשנות איך הם פועלים פה. עוד רג'נריישן? לא, זה לא אמור לקרוא. התעלם. בום של 6. זה 2d8. כן, עוד בום של 6. אוקיי. ו... עכשיו, בומינג, התקפה רגילה. אוקיי. אירן, לא... לוחץ, אבל זה לא עושה שום דבר. למה אתה לא יכול לעבוד? גם כשאתה פשוט לוחץ על הקובייה מה... אני לוחץ על הקובייה דרך הזה. כאילו, אפילו לא עשיתי מקרו או כל אחד מהדברים. אני חושב שאני גם צריך לסדר את המקרוס. רגע, הטוקן HUD לא מופיע לך? הטוקן מה? הטוקן HUD. אוסף כפתורים שצריך להגישה לכל דבר שבא... קרת השיט. כן, אוקיי, בוא נ... כן, אתה משפט לעצמך אך בראש. 11... עדיין יש עוד הרבה. חסינים לכל... נכון? זה לא חסינים, זה לא קשור למשהו זה. נו. אבל הם לא חזקים על טנדר. They are swarm. כן, אבל הם לא חזקים על טנדר. אוקיי, עשית את זה פעם אחת? הם כן, יש להם כן מטנדר. יש להם רזיסטנט לטנדר? לא. כתוב שאפליי פרי לנזק. זה לרפיר. כן, זה היה הפירסינג. זהו? איפה הנזק הרגיל של הפירסינג? למה לא יותר? יש... זה השש פירסינג ושש טנדר. השש לא נכנס. לא מגניבה אלון, זה הכל. סבבה, שור. יש לי משהו לעשות, לא זה. תסלחו לי לבדיחה הנוראית, אבל two girls, one vampire? אתה מדבר... one speck of dust. ויש פה את דסטני, אני חושב, זה שעל מיוץ, כן, אז
אני מניח שדסטיני תגעל מיסורנו את הארפד הזה. אני שוב לא מצליחה לגלגל מהדף. נשים הטוקן האד. זה כרגע לגלגל עם הדף. כאילו צריך אם אתה לוחץ על הטוקן ומג'יק אייטם או דברים כאלה זה יעבוד. כן, נשים הטוקן האד. צריך להיות פה בשביל הטווח. כן, זה עבד. אוקיי. גרין פליים בלייד. זה אמור להיות בספל זה? כן, תחת ספל זה צריך להיות קצת למעלה כי יש לך פאקט מג'יק, אז זה בערך באמצע הרשימה. תי? כן, צריך לעשות, פשוט לשים טמפלייט איכשהו שתתגע בו. עכשיו הולך אחר כך לתקן את זה. הטמפלייט has not been placed. כן, כן, פשוט תניח את הטמפלייט עליו. לא עלייך. אוקיי. נסיר את זה ממך. כן, אז זה השתי דשמונה שהוא חוטף, אוקיי. וסמייט. וסמייט. The paladin is in the house. עוד 4d8. כן, עוד סמייט לבל 2. 16. אוקיי. Not enough yet. רגנר? כן. אני נכנס עכשיו למקום. אוקיי. אני אעשה... משהו שיפתיע את כולכם עכשיו. אני בטוח. אתה בטוח? אהה. אוקיי, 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 תסתכלו, תסתכלו, בום! לא ראיתם את זה מגיע. לא ראינו את זה מגיע שתפציץ את עצמך, אבל בסדר. לא, זה לא כולל אני כמובן. אוקיי, קון סייב הוא אוף, זה לא טוב. נופ, הוא חוטף. 11 רדיאנט דמג', כי אני מגלגל לא משהו. זה יותר טוב משל אלה. שור. זה לא מה שגלגלת גם פעם קודם? כן, נראה לי. ואני משתמש בבונוס אקשן להביא את הנשק שלי לכאן, לעשות לו שרוק לו, לסמן, והוא מגיע עד לכאן. וזה... יש מכה לראשים, לא? או דאם, נכון, יש מה... האמת אני לא יודעת כמה הוא יהיה טוב נגד האח בראשים, אבל כן... זה פורס באמת, זה נפקע. אתה רוצה לנסות מכה לך בראשים שלא תעלה לך בכלום וסתם תבזבז מה תעשה? כן, בגלל זה אמרתי, אבל נעשה את זה בכל מקרה כי זה לא מבזבז כלום. אז היה! 12 פוגע. Give me the damage. אוקיי, אז הם חוטפים 6 force damage. 6 force damage. כל השם, אתה רואה איזה יופי? נייס. אוקיי, זה היה טורי. אז תעביר אותו? עברתי. בטוח? זה תור האחברושים שלך. נכון, תור האחברושים. האחברושים ינסו להמשיך לאכול את פורשה. With a big bite. פורשה! אל תדאגי, אנחנו נציל אותך. כן, הם מטפסים. מטפסים עליה, אבל היא משוריינת מדי בשבילם. הצד העצוב הוא שהאחברוס יותר. רגע, זה בלי הבלייד סונג דולק, נכון? נכון. אוי, שאתה. סתם מסתובב לאחור. Well, I see you have discovered. והוא יניף את החרב שלו על החברה האלה. אוקיי. זהו, 19 מוריד את הראשון, מוריד את השני ומוריד את השלישי. ואז הוא יעשה את הדבר גם על הבא בתור, ויוריד גם אותו. אפילו יותר נזק. ואז הוא יעשה פיירבולט על העכברושים. טוב, נו. זה מה יש. שיר... שחרר אלדריץ' בלאסט. ראשון על ה... הופה, עכשיו זה פוגע. שני! 50? 60? שבא. תחליט לאחר? תחליט לאח בראשים?
מחליף לך. בואו נשאיר את פורטיה לבד. או-ווה. פום פום פום. כן, אז זה כזה... ואז אחר כך... הלך בראשים. לא, ערן, גם זה מוטל מהחרב. כן. יש פלייבור אחד עכשיו לרי הטקס של שיר, עם מניפת החרב ויוצאים כדוריות. כשהכל נגמר ואנחנו עושים סוג של זום אין על דסטיני שהיא מרימה את החרב שלה לעוד מכה לפני ששיר פשוט מפוררת את הארפד לרסים, ברגע שהאדרנלין קצת יורד כזה ואת קולטת שהפינג שלך הוא כמה מטרים מאחורייך. אני רואה שמשהו? אני חושב שכל התוכנה נתקעה לי. כן, גם איזה קרס. אז בואו נעבור לטוק מוד ונסגור את זה ונעשה את זה פרום ממורי. אז כן, את מסתכלת לאחור, את מסתכלת לאחור ויש שם קיר. הרוחב של החדר הוא 20 פיט מקיר לקיר. את מסתכלת לכיוון מזרח, יש שם פשוט קיר. זה די פשוט, שולחים את אברוס. את יודעת, הוא אמר שזו הדרך אל פימר, אז אברוס מוצא דרכים סודיות. אוקיי. כן, אבל רגע, קודם כל אברוס צודק, יש את הזהב שהיה על השולחן, אז אנחנו חוזרים לזה. אז תלך רגע, תשלח שני עצי עם התיק, עם הבור שיביא את הזהב וזהו. לא, לא שולחים עצם לבד, בואו שני נלך, אני אקח אותו. אפשר לא להיות עצלנית. לא, אני רוצה לגבות את סם שלא יקרה לו משהו כשהוא הולך לבד. לא משאירים חבר לבד. לא, 30 פיט? לא 30 פיט. אי אפשר לדעת מה יקרה תוך 30 פיט, תמיד צריך להיות טרני אברוס. אי אפשר לישון על האף כמו אלף. סם הכי בטוח פה. טוב, האמת היא שצריך לבדוק חפצים משם. אתה מגיע לשם, ותזכיר לי אחר כך את חדר 7B, אבל אתם מוצאים, על השולחן יש אוסף של מטבעות זהב וכסף, יש שלוש קערות כסף, שני פיגיונות אובסידיאן עם להב כזה סרפנטיני, יש משהו שנראה כמו בת ים שמחזיקה בובה קטנה, דמות קטנה של בת ים שמחזיקה פנינה ורודה, יש נבל גדול מרשים עם שנהב ומשובץ כל מיני אבנים ועשוי ממה שבטוח כנראה עץ, בטוח לא עץ רגיל, ו מסכת דרקון, פשוט משהו שכנראה אמורים לשים על הראש וזה גם יכול לראות כמו דרקון, אולי עשויה איזשהו סוג של קריסטל מנצנץ ויפה יפה. אולי המסכת תשפוך את השער של הדרקון. איזה צבע? מה? איזה צבע המסכה? קריסטל. כנראה שקוף. קריסטלים יכולים להיות בכל מיני צבעים. זה קריסטל, זה אומר שזה נראה כמו זכוכית, רק יותר טוב. אוקיי. אז אולי זה יפתח את השער. רגע, האוצר מחדר 7B? כן. אולי זה יפתח את השער של הדרקון. ערן, יש לך את זה כתוב שאני אוסיף לבור או ש... יש לי זה כתוב, אני אשלח לכם עוד מעט. אוקיי. סבבה. אז אני אומר לכם אחרי הקו, וואו, תראו מה זה, אני אפילו לא שפכתי מעט זה. עזבו את זה שרוב מה שרגנר עושה זה להטיל קסמים, כן? ואתם להם ללחם בשמו. בסדר, אל תדאג, אחרי זה כשיהיה לך את הזמן לעבוד בזה, בכפשן שלך, אתה תוכל לשפוך הרבה זה. לא, אני בהחלט יכול ליהנות מקצת זמן כבשן, כמו שנקרא. כן, כשהמגן שלי יגיע אני צריכה גם זה, שתטביע לי כמה סמלים קדושים חדשים, אני אעביר לך כמובן את כל החומרים, כזה אף שצריך אבל. מעולה. האמת שאני רוצה שנשמור את הקריסטל דרגון. כן, זה נשמע כאילו אפשר לפתוח איתו את השער של הדרקון או משהו. אגב, אני חייב להגיד לכם שזה יישמע קצת מוזר, אבל אני קצת שמח שהאנשים האלה תקפו אותנו.
בהתחלה כשתקפנו אותם לא הייתי בטוח אם מיירנו לשפוט אותם או שאני, אתם יודעים, זה היה נשמע מאוד אפל כל מה שהם עושים, אבל אתם יודעים, אנשים יכולים להתפלל לכל מיני דברים מוזרים או להגיד סתם דברים מוזרים וסתם להיות אימוניים, אז רגע קיוויתי שלא טעינו בשיקול דעת. זה כזה, בהתחלה חשבתי שהם רעים ואפלים וגותים, ואז גילנו ערפדים והבנו שהם אפלים ורעים וגותים. אז כן, אז אתה יודע, לא כל מישהו ממלמל כמה דברים או זה, אבל כן, נתיירתי לעצמי. העניין שהם התפללו לאלה, ואתם יודעים איך זה. הייתי בטוח בדיוק כמה... עד כמה הם על המדד של האיבל ומנסים לעשות רע, מול פשוט, אתם יודעים, כהנים פשוטים. זה לא משנה אם רעים או לא, כל הזמן צריך להשתמש בהם בשביל המטרות שלנו ואז לחסל אותם, זה לא משנה. אוקיי, שיר. אוקיי, את זוכרת שרציתי לנהל יותר מאוחר את השיחה על הרוצחים? אולי זה הזמן לשיחה קצרה. אברוס עשה דברים הרבה יותר רעים ואכזרים ממנו. אמנם. מה? לא עשיתי דבר אחד שאני מבין, אתם מתווכחים מי יותר מרושע שאני אחזור לקבוצה כאילו? בינתיים, בזמן שאתם מתווכחים, אנחנו רואים את דסטיני כזה פשוט ניגשת לקיר, את יודעת, זה מעבר לקיר, זה ממש שם. זה כזה... מצליחה? בקיר. זה קיר, יאללה, טוב, נשלח את אברוס לקיר. אוקיי. אברוס, הקיר הוא בשבילך. רגע, גיים אינבסטיגיישן. גיים אינבסטיגיישן, יש את הגיימלוג, אני עוקב אחרי הגיימלוג. אני לא יכול לפתוח את הפאונדרי, כאילו זה. לא, חיביתי, זה פשוט, אני מסתכל על הגיימלוג בדיני ביונד. אה. אתה יכול פשוט לגלגל מדף מוצ'ה. מה ששרציתי לגלגל ולשמור את העדכונים לחיפוש חפצים על פי ה-NPCs שנשארים למעלה. אנחנו נעשה לילה. את זה ב... לא, בערך צהריים. אנחנו נעשה את זה במפגש הבא. רן 22. אני לא ראיתי זה. תגעים לו. אתה גיגלת את זה בדין ביונד? כן. אוקיי. 22. כן, אז אתה ממשש את הקיר, ואז חלק אחד הלבנים שאתה ממשש פשוט נדחף קצת פנימה, איזה כמה סנטימטרים פנימה, וככה בזווית, ואז יש מקום לתפוס איפה שיצא החוצה, אתה מושך את זה הצידה, יש, נפתח איזה פער של בערך 2 מטר, פתח, ואתם רואים חדר חשוך לחלוטין, מלא אשן וערפל שלא נשפך החוצה. הוא נחשב lightly obscured, אבל אנשים עם dark vision יכולים לראות. הוא לא חדר כזה גדול, הוא איזה 15 על 10 מטר אולי. מה? דיברתי אותך. הנקודה שבה נמצא החרב, כביכול, יש שם משהו? איפשהו בפנים, את לא רואה. את יודעת שזה איפשהו בפנים, אבל את לא רואה משהו שם. ואני מניח שהאור שאנחנו נושאים לא עוזר. כן, אור כן עוזר. האור נשפח קצת נימה, הוא נחסם אחרי איזה מטר או שניים בערפל, אבל הוא מאיר את העשן. אוקיי. קדימה, דסטיני, תוביל את הדרך, אני מאחורייך. אני מבקשת מעזרה להתקדם ולהנחות אותי בדרך כי הוא יכול לראות. אז איך אני מדמיין את זה שהוא מחזיקה אותו על היד ומחזיקה אותו קדימה והוא ככה מסתכל מסביב, את לא מקבלת ממנו שום חשש או משהו שקופץ עלייך, אבל
כשאת לוקחת איזה שני צעדים פנימה, הערפל ככה גואש ומתמצק מחדש למה שנראה כמו ראש של דרקון עצום. והוא... כולכם יכולים לראות את זה, כשהוא מופיע, דסני קופט. מה שאת רואה, החדר של הערפל מתחלף במשב. יש... את רואה מולך בן אדם בחולצת שרשראות, כבר ראיתם, ממיסרל, עם הקסדה המרשימה שלו והגלימה שמתנפנפת. הוא עומד באיזשהו מסדרון שנראה בדיוק כמו המסדרונות שראיתם פה בקומה הזאת. הוא פשוט מסתובב, את רואה את הגב שלו, הוא פשוט מסתובב לכיוונך, ותוך כדי שהוא מסתובב הוא נראה כאילו שולף חרב, ואת רואה את האור היקרות שנובע ממנה עוד לפני שאת רואה את החרב עצמה, וכשהוא מסתובב הוא מחזיק ידית כמו שראית שנופלת מהאשן ומתפוררת, אבל היא נראית אמיתית, היא נראית חזקה, היא נראית שעושה מתכת רצינית, ויש ממנה להב של איזה מטר, סליחה, זה לונג סורד, זה בערך מטר וחצי של פשוט אור באש, והוא מכוון אותו לכיוונך, וזה מאיר את כל המסדרון, זה קצת מסנדר, נותן after images בראייה שלך, והוא אומר, מה שלנו לפחד מהחשיכה, אתה ואני, הר תחתית זה איפה שאנחנו צריכים להיות, הוא קורא לנו, אתה לא שומע את זה? ואז הוא פשוט כזה מנפנף בחרב, כאילו זה הממלכה שלו. ביחד אנחנו נראה את השם מונסטר עולה לגבהים חדשים. אבא שלי מעולם לא היה יכול לחלום על זה. מי מצולות תרעד למשמע השם הזה. ואז הכל נעטף בערפל שוב ומתנדף. ואת רואה את הפרצוף העצום של הדרקון עשוי אשן מולך. והוא כזה מסתכל עליך. ואז הוא... פשוט נמס אל תוך הרצפה, כל העשן בחדר גולש לתוך אותו מקום, הכל מתערבב ביחד, יונק מכל הצדדים, וכל העשן מתרכז במקום אחד, נעלם מתוך הרצפה, ושם על הרצפה יש את הידית של החרב. אני רוצה להרים אותה. אני צריך שמישהו יגלגל לי קוף 10, אני יכול לעשות את זה... זה בטוח שאפשר בגלל. אלא נראה לי עצמם גלגל. כולנו ראינו את החזיון הזה או שרק... רק היא ראתה את זה. את באה להרים את החרב. את באה להרים את החרב לשנייה... זה מרגיש נכון, זה מרגיש בסדר, ואז את מבינה שהיא שורפת אותך. ואת עוזבת אותה. היא נופלת לרצפה, יש סימן של הידית על היד שלך, זה עושה 7 fire damage, אנחנו נטפל בזה במפגש הבא, וזה פשוט שרף לך את היד. והידית נופלת, היא לא נראית לוהטת, היא לא נראית חמה, היא אותו צבע בדיוק. אני חושב שפה אנחנו נעצור על הפעם הבאה. שיר כזה שהלכה צמוד לדסטיני עם יד על הגב שלו, לא רק כלום שדסטיני ברור אותה כאלה מרימה אחרת, אומרת, היי, כל הכבוד דסטיני, עד שדסטיני זורק את החרב. אז זהו, זה הסוף להיום. תודה למי שהיה איתנו. להתראות פעם הבאה. לילה טוב. לילה טוב.